שלום דניז, כן, שלום. הכל בסדר. שלום וצהריים טובים לכל הקהל הרב שהגיע בינתיים. אנחנו נתחיל את האירוע בעוד כ-14 דקות. בקרוב כולם יוכלו לפתוח מצלמות. לצערי לא נוכל לאפשר פתיחת מיקרופונים במהלך האירוע, אבל אם יהיו לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט, ונשתדל להתייחס למה שנוכל במהלך האירוע. תודה רבה, וניפגש בעוד 14 דקות. שלום, שלום מרגלית. מה שלומך? בסדר, תודה. מה, איך את? בסדר גמור. שלום יוחאי. יוחאי לא נמצא לדעתי. נמצא, הוא התיישב. לא ראיתי אותו. לא, אבל הוא כאילו מיקרופון שלא עושה. שלום. שלום לכולם. לא, היה נראה לי שראיתי אותך. כן, לא, נכנסתי, יצאתי, כן. שלום לכל הפנליסטים, יש לנו קהל בחדר, אז עדיף שתשמרו על מיקרופונים סגורים עד אשר תתחילו לדבר. תודה. שלום כולם, להזכירכם האירוע יתחיל בעוד כ-12 דקות, בקרוב תוכלו לפתוח מצלמות, וצערי לא נוכל לאפשר פתיחת מיקרופונים במהלך האירוע, אבל אם יהיו לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט, ונשתדל להתייחס למה שנוכל במהלך האירוע. תודה רבה, ואנחנו נתחיל שוב בעוד כ-12 דקות.
שוב שלום וצהריים טובים לכולם. האירוע יתחיל בעוד כ-9 דקות. בקרוב תוכלו לפתוח מצלמות. לצערי לא נוכל לאפשר פתיחת מיקרופונים במהלך האירוע, אבל אם יהיו לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט. אני אשתדל להתייחס למה שנוכל. תודה רבה וניפגש בעוד 9 דקות. שוב שלום וברוכים הבאים לכולם, צהריים טובים, ערב טוב מירושלים. האירוע יתחיל בעוד כ-5 דקות. בקרוב כולם יוכלו לפתוח מצלמות, לצערי לא נוכל לאפשר פתיחת מיקרופונים, אבל אם יהיו לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט ונשתדל להתייחס למה שנוכל במהלך האירוע. תודה רבה וניפגש בעוד 5 דקות. נולי. היי, אתה מצליח? לא כל כך. זה מצוין. בואי, תשבי פה. אני אעשה משקפיים. אני אגיד לכם,
פתחו כבר. נו, בסדר, עשית נהדר, הראו יתחיל בקרון. איך אני נכנס? שוב שלום, אחר צהריים טובים מירושלים, אנחנו נתחיל בעוד כשלוש דקות, בקרוב תוכלו לפתוח מצלמות, לצערי לא נוכל לאפשר פתיחת מיקרופונים במהלך האירוע, אבל אם יהיו לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט ונשתדל להתייחס למה שנוכל. תודה רבה וניפגש עכשיו בעוד כשתי דקות. שוב שלום, ברוכים הבאים לכולם, ערב טוב מירושלים, אנחנו ממש בעוד כמה שניות נתחיל. רק להזכירכם, אנחנו לא נוכל לאפשר פתיחת מיקרופונים במהלך האירוע, אבל אתם בהחלט מוזמנים לפתוח מצלמות. אם יהיו לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט ונשתדל להתייחס למה שנוכל במהלך האירוע. תודה רבה, ערב טוב דוקטור יוחאי בן גדליה, אנחנו מוכנים להתחיל. אתה צריך ללחוץ על המיוט. סליחה, תודה. ערב טוב לכולם. אנחנו מאוד מאוד שמחים לראות את רובכם. אני אומר את רובכם כי אפילו הזום המשודרג של הספרייה הלאומית מאפשר לראות פרצופים רק של 300 הנכנסים הראשונים,
ויש לנו כאן הרבה, יש לנו כאן הרבה יותר מזה, כך שזה בהחלט אירוע מכובד שבימים אחרים היה צריך להחלף אותו אולי בבנייני האומה. ברוכים הבאים לערב העיון, ארגנטינה או פלסטינה, גורלם של שני ברונים. הכותרת ארגנטינה או פלסטינה נשמעת קצת חתרנית בשיח של היום, אבל יסודה באחד הניסיונות הראשונים של תיאודור הרצל להגדיר לעצמו, בהמשך, לשאר העולם, את יעדי התנועה הציונית שבדרך. וכפי שקורה לא פעם לתנועות אידיאולוגיות, לאורך זמן, מה שנשמע תמים בתחילת הדרך, נשמע אחר כך כמטריס בשלב מאוחר יותר, ומאפשר בחירה של כותרת אטרקטיבית לאירוע. עם זאת, השאלה שהציב הרצל, פלסטינה או ארגנטינה, אכן הייתה מהפכנית לשעתה, אבל הרכיב המהפכני בדילמה היה דווקא הפנייה לכיוון הפלסטיני, הארץ ישראלי. כפי שניתן ללמוד מהפגישה של הרצל עם הברון הירש לפני פרסום מדינת היהודים. אנחנו נתמקד הערב במפעלים ההתיישבותיים של שני פילנטרופים יהודים, הברונים מוריס דה הירש ואדמונד דה רוטשילד, בשני חלקים שונים של הגלובוס. שניהם פעלו להקמת מערך של קולוניות חקלאיות של יהודים באותה תקופה, בשלהי המאה ה-19, או למצער פרסו חסות עליו, אחד בארץ ישראל והשני בעיקר בארגנטינה, אך לא רק שם. שניהם הקימו לשם כך מערך פקידות שניהל את המושבות, אך בעוד מערך אחד היה קצר מועד, של רוטשילד, האחר קרם עור וגידים בדמות חברת התיישבות היהודים, ידועה כאיקה, שהפכה להיות אחד הארגונים היהודים הבינלאומיים החשובים ביותר בעולם היהודי, במחצית הראשונה של המאה ה-20. איקה אף לקחה אחריות על המפעל ההתיישבותי של רוטשילד בפלסטינה. האירוע אם כן מוקדש הערב לשני הברונים, בפרט לפעילות איקה, ולארכיונים של הארגון השמורים בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי, עליהם נשמע בהרחבה בהמשך. אבל בראש ובראשונה, האירוע גם לכבוד הוצאה לאור בספרדית של ספרו של פרופסור חיים אבני, ארגנטינה הארץ המובטחת, וזו גם הזדמנות נאותה לחגוג לפרופסור אבני יום הולדת 90. אני מבקש להודות לשותפים שלנו בארגון האירוע, המכון ליהדות זמננו באוניברסיטה העברית והמילת, האגודה הישראלית לחקר האמנות הפלסטינית, גוף נפלא שזכיתי לעבוד מולו בהקשרים שונים, שאגב גם העלה אתר חדש שאפשר יהיה לראות, כדאי מאוד מאוד להיכנס לראות. וכמובן, תודה גדולה מיוחדת לספרייה הלאומית על אירוח האירוע והפלטפורמה האינטרנטית שלהם אולם קריאה, שמתקיימים במסגרתה אירועים נפלאים שכדאי לעקוב אחריהם, ובעיקר תודה למפיקים מוריה ברגיל ולדורון לוין שמלווה את האירוע. פרופסור חיים אבני הקים את המדור ליהדות אמריקה הלטינית, ספרד ופורטוגל במכון ליהדות זמננו באוניברסיטה העברית, ועמד בראשו במשך שנים ארוכות, ואני מבקש מראש המכון, פרופסור עמוס גולדברג, לשאת דברי. שלום וברכה. אני מאוד מאוד, אני אגיד כתיבם של דברי ברכה, אני רק אגיד מילים ספורות על מנת שנוכל לעבור לאירוע. אז אני שמח מאוד לפתוח את הערב הזה ולברך את פרופסור אבני לרגל צאת ספרו החדש על מפעלותיו של הברון הירש בארגנטינה ובאופן כללי על יהדות ארגנטינה. ראשית, וכמובן יום הולדת שמח. ראשית, זה מרגש ומשמח לברך את פרופסור אבני משעיה, כפי שכבר שמענו, מעמודי התווך של המכון ליהדות זמננו, במשך שנים ארוכות, ומגיעות לו ברכות מיוחדות, על כך שהוא ממשיך לפרסם מחקרים חדשים, מעודכנים, להיות כל כך פעיל מבחינה מחקרית ואקדמית. זה גם משמח אותי באופן אישי, משום ש... באופן מיוחד, משום שלמעשה, החונך הראשון שלי באוניברסיטה העברית היה פרופסור אבני. בהיותי תלמיד MA צעיר, מוניתי להיות עוזר ההוראה שלו בקורס, אני חושב, על מבוא לקהילות יהודיות בעולם, קורס שהוא כבר לא קיים, וזה היה קורס חובה, מרתק, בחוג ליהדות זמננו, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. למדתי הרבה מאוד באותו קורס, ואני עוד זוכר אחד הסרטים שהקראנו, אם אתה זוכר, על,
קהילות יהודיות, ושם התוודעתי לדמותו המרתקת של בני לוי, נושא כליו של סרטר, שאחר כך חזר בתשובה וגר בבית וגן. אבל הקשר הזה שבין בית וגן וצרפת, הביא אותי לחשיבות של הערב הזה מעבר, ולחשיבות המחקרית הגדולה של העבודה של פרופסור אבני, וזה מעבר רק לחגיגה האישית. ישנה נטייה גוברת והולכת, גם אצלנו וגם במקומות אחרים, לצמצם את המבט על יהדות זמננו, ועל יהדות בכלל לכמה מרכזים חשובים, פולין, גרמניה, ישראל, ארצות הברית ואולי עוד כמה, ומזניחים את רכאות כפולות, הפריפריה היהודית, שאולי המעניינת ביותר. ואני חושב שפרופסור אבני הביא את זה אלינו כל הזמן, גם כתלמידים וגם לתוך למרכז, וזה מאוד מאוד חשוב בעיניי. בשנת 2000 פרסם ההוגה הפוסט-קולוניאלי דיפש צ'קרבטי את ספרו "Provincializing Europe", שבו קרא להפסיק להתבונן בעולם מבעד לעדשות האירופאיות בלבד. נדמה לי שקריאה כזו נדרשת היום גם בהיסטוריה יהודית, ופרופסור אבני הוליך את זה המון המון שנים. לא זו בלבד שההתמקדות בכמה מרכזים מפספסת את העושר היהודי העצום לתקופה המודרנית, אלא שמבט מהפריפריה במרכאות יכול ללבד המון על המרכז, כמו במקרה שלנו, שמדובר בשני מפעלי התיישבות קולוניאליים מקבילים, אחד בארץ ישראל והשני בארגנטינה, וההתבוננות ההדדית ביניהם, כמו שנשמע הערב, היא מעשירה וחשובה. משום כך, אני מקווה שבשנים הקרובות המכון יהדות זמננו ישים דגש רב יותר על אותה פריפריה יהודית בכלל, ולטינו-אמריקאית בפרט, ונמשיך את המורשת שהשאיר לנו במכון פרופסור אבני. אז אני מודה מאוד מאוד לפרופסור אבני, אני מודה למארחים, הארכיון המרכזי לתורתם היהודי והספרייה הלאומית, נותני החסות לערב, לאגודת המחקר ליהדות לטינו-אמריקאית, ובעיקר אני רוצה להודות לדוקטור מרגלית בג'רנו, שדוחפת ללא לאות את הנושאים הללו בסדר היום המחקרי של יהדות זמננו. יישר כוח לכולם, תודה לדוברים שהסכימו לדבר, ברכות גדולות גדולות לפרופסור אבני. תודה רבה, עמוס. הדוברת הבאה היא דוקטור מרגלית בג'רנו. מרגלית היא חוקרת של יהדות אמריקה הלטינית, ניהלה במשך שנים את המדור לתיעוד בעל פה במכון ליהדות זמננו, וגם מראשי המילת, אך בראש ובראשונה היא תלמידה מובהקת של חיים, ובעצם מי שעומדת, היוזמת, ומי שעומדת מאחורי ארגון האירוע החשוב הזה, ועל כך אני אישית, ועוד משהו כמו 450 איש בינתיים, מודים לה באופן אישי. מרגלית, בבקשה. קודם כל, תודה רבה גם לפרופסור עמוס גוטברג על הדברים החמים, גם לדוקטור יוחאי בן גדליה. כפי שנאמר, פרופסור חיים אבני ייסד וניהל במשך שנים רבות את המדור לאמריקה הלטינית, ספרד ופורטוגל במכון ליהדות זמננו. למעשה הוא היה חלוץ בתחום חדש שהיה צריך להיאבק על מקומו בתוך מדעי היהדות. ב-1974, כמה מראשוני תלמידיו, הקמנו את המילת, אגודה של חוקרים ששמה לה למטרה לפתח ולטפח את המחקר, המודעות וההפצה של לימודי יהדות אמריקה הלטינית בארץ ובעולם. בהדרגה הצטרפו אלינו תלמידים חדשים, עמיתים, וגם תלמידי תלמידים של פרופסור אבני, וכמובן שעקבנו מקרוב אחרי כל מחקריו הרבים. לכבוד הוא לי לברך את חיים לרגל מלאות לו 90 שנה, בשם כל חברי המילת, ולאחל לו עוד שנים רבות של יצירה פוריה. פרופסור אבני הדגיש במחקריו את הרלוונטיות של המקרה היהודי לחקר חברות הרוב בחצי האי האיברי ובאמריקה הלטינית, ובמקביל את נקודות המפגש עם צמתים מרכזיים בתולדות עם ישראל. ההתייחסות ליבשת אמריקה הלטינית כמכלול היא כמובן פרובלמטית, ומחייבת מציאת איזון בין הכללי לספציפי. פרופסור אבני הציע הבחנה שהתקבלה על דעת חוקרים רבים בין מדינות אינדו-אמריקה המורכבות מילידים, צאצאי ספרדים ובני תערובת, לבין מדינות אירו-אמריקה שאוכלוסייתן מורכבת במידה רבה ממהגרים מאירופה. במחקריו על ההתיישבות החקלאית, ההגירה, האנטישמיות, החינוך ועוד נושאים רבים אחרים, הוא העמיק בלימוד הקונטקסט הכללי ובמשמעות של המקרה היהודי לחברת הרוב.
הדיון שלפנינו, ההשוואה בין המושבות לארגנטינה ובארץ ישראל, והמפעל הפילנטרופי של הברונים הירש ורוטשילד, הוא דוגמה מובהקת של הצטלבות הדרך לאמריקה הלטינית עם צומת מרכזי בתולדות העם היהודי. כמחנך, ואני חושבת שפרופסור אבני היה ביסודו, הוא ביסודו מחנך, החדיר בתלמידיו מעורבות בבעיות הקיומיות של העם היהודי ואכפתיות לגבי עתידו, תוך שהוא מקפיד בחומרה רבה על הרמה האקדמית והיושרה המחקרית. במשך השנים התעוררה ביקורת מצד היסטוריונים חדשים שערערו על האידיאולוגיה היהודית והציונית שעומדת ביסוד מחקריו. אבל פרופסור אבני נשאר נאמן לתפיסתו הערכית, המתבטאת גם בכך שהוא לא הגביל את עצמו לפעילות בדלת עמותיה של האקדמיה, וגם עסק בפעילות מעשית למען צדק ופלורליזם בקרב העם היהודי ובנושאים הקרובים לליבו בחברה הישראלית. אנו מאחלים לפרופסור אבני ששרשרת הדורות על פי רוח מחקריו על אמריקה הלטינית וחצי האי האיברי תמשיך להתקיים, כמובן עם ההתפתחויות והחידושים שהזמן והמקום דורשים. והמשך עבודה פוריה ובבריאות טובה. תודה. תודה רבה מרגלית. הדובר הבא, שהוא המרצה הראשון, ישראל ברטל, פרופסור אמריטוס באוניברסיטה העברית. פרופסור ברטל הוא חוקר מובהק של יהדות מזרח אירופה ויישוב היהודי בארץ ישראל, שימש כדיקן הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטה העברית, חבר באקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, ואפשר להגיד עוד הרבה, אבל אני אעצור כאן. אני כן אגיד שגילוי נאות, שפרופסור ברטל היה מנחה שלי לתואר שני ולדוקטורט, ובהקשר הזה זה מעניין לציין איזשהו דמיון מסוים, כי גם ישראל ברטל וגם חיים אבני, מחד כתבו את הדוקטורט אצל אותו מנחה, באופן פורמלי, אצל פרופסור שמואל אטינגר, בהפרש מסוים של שנים, אבל משיחות לאורך השנים עם שניהם הבנתי שאצל שניהם היה איזשהו מנחה נסתר שהשפיע עליהם לא פחות, וזה ישראל הלפרין. אצל כל אחד מהם בצורה אחרת, ובעיניי זה נקודה מעניינת מעבר לזיקות המחקריות. פרופסור ברטל ייקח אותנו למסע למיזמים השונים להפניית יהודים לחקלאות במאה ה-19 ארוכה, תחת הכותרת אל האדמה, רעיון והיסטוריה. בבקשה. ראשית אני רוצה לפתוח את דבריי בברכות לחיים. וכתבתי לו קודם בצ'אט, אם הוא יראה, וכתבתי לו כמובן ביידיש, השפה המשותפת האמיתית של שנינו, חיים ביזהונדפן סלונציג. והיתר נאמר כאן. ראשית, אני מוכרח לומר שמכיוון שכל אחד מספר פה את הקשר האישי שלו לקולוניזציה, גם בארגנטינה וגם בארץ ישראל, אז אני מחויב לומר שלי אין, בתור גליציאנר, כן? זה קשר אחר של אבני, שרק הוא ואני כנראה זוכרים אותו עוד היום, שאומנם המושבה החקלאית היהודית הראשונה שאני זוכר שנוסדה אי פעם, בשלשלת הזאת של הקולוניזציה היהודית במטרה להעביר את היהודים הפרזיטים, כן? הבלתי יצרניים לפי תיאוריות של הנאורות האירופית של אמצע המאה ה-18, הייתה דווקא בגליציה ולא ברוסיה כמו שכולם חושבים, והיא נקראה בשם בבל החדשה, נויז בבילון, נוסדה בזמן הרפורמות של המלך, הקיסר בעצם צריך לומר, יוזף השני, ולא האריך הימים, ולמעשה הסיפור שלה בגליציה מקצר בתוכו את הדברים שאני ארצה לחבר במעוף מאוד מאוד מהיר ומאוד מאוד קצר, וכנראה יהיה גם דחוס, כיצד מתחברת מזרח אירופה של ראשית המאה ה-19 עם ארגנטינה של סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, עם פלסטינה של סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, אבל גם עם מערב קנדה של אותה תקופה, וכמובן גם עם מושבות חקלאיות בניו ג'רזי, שבאחת מהם יצא לי כמה פעמים לבקר, היא כבר מזמן לא מושבה חקלאית, וודביין, על יד פילדלפיה, בצד של ניו ג'רזי, ששם גידלו עופות לביצים, כן? עד שהתקופה של מקארתי, ככה מספרים ההיסטוריונים הסוציאליסטים, כן, הרסה אותם, אבל כפי הנראה זה היה תירוץ להסביר מדוע לכולם קרה בסוף מה שקרה לכל הקולוניזטורים בדור השני או השלישי או לדור הרביעי,
שמאל האדמה הם חזרו אל הבורסה, כן? ואזוכון ויי, אני אומר את זה חצי בצחוק, חצי ברצינות כמובן. עכשיו, הקשר האישי שלי לעניין הזה, לפני שאני אגיע לסיפור הקצר והמאוד דחוס הזה, של 200 שנה כמעט, הוא לא דרכי, אלא דרך אשתי שתחיה. הסבתא של אשתי היא ילידת מושבה בשם מוריסיו, או מאוריציו, כן, תלוי באיזה שפה אמרו את זה, בארגנטינה, שנקראת על שם אחד משני הברונים, שהם נוסעו הכינוס הנכבד הזה הערב, והסבא של אשתי היה איש העלייה הראשונה שירד מארץ ישראל כדי לחפש קלה, וגם כנראה כדי לחפש עבודה, וגם לחפש את עצמו, ובמקום לרדת כמו כל בני משפחתו לארצות הברית של אמריקה, כן, ויש לי אשתי משפחה גדולה כבר דור רביעי, שהם כולם יורדי העלייה הראשונה, כן, היו הרבה כאלה, כפי שאתם יודעים, יותר מאשר נשארו, חלק אגב באוסטרליה, אבל זה כבר סיפור אחר, ולא מענייננו, והאדון הזה הגיע לבואנוס איירס, ושם פגש קלה נאה, והביא אותה בחזרה לארץ ישראל, דווקא לפלסטינה, והם חיו בראשון לציון, בשנות ה-20 הראשונות, בעצם עד סוף שנות ה-20. אז איכשהו, הסיפור הזה של הסבא מהצד של הקולוניזציה של ארץ ישראל, והסבתא של הקולוניזציה של הברון הירש, מראה לכם שכאן אנחנו מדברים גם בעצם לא רק על אינטרנציונל יהודי שנפרס על כל העולם דרך הרשת הזאת המופלאה ששלושה צירים מחברים אותה, וכאן אני מגיע כבר לדברים המשמינים, כן? והם בעצם החיבור המופלא בין מורשת המאורות האירופית לטוב ולמוטב, דהיינו גם במובן הזה שהיא בעצם ביקשה ליצור איזשהו יהודי חדש שלא היה, כנראה מאז ימי הבית השני, בכלל היה כזה גם בתקופת הבית השני, עיקר עובד אדמתו אשר יסבה לחם, כן? ולא ינצל את הגויים המסכנים הטובים והתמימים עם כובע הקש, כן? זה מהדוקטורט שלי דרך אגב, על הדימוי של הגוי במזרח אירופה במחצית השנייה של המאה ה-19 בספרות הרב לשונית היהודית. ובכן, החיבור הזה הוא בין נאורות, בין למרבה הפלא לאומיות, שזה לכאורה, כבר אנשים שכחו ששני הדברים האלה הלכו ביחד, ולאומיות יש לה קשר מופלא עם הנאורות, אפילו דרך אגב גם עם האנטישמיות שתיכנס פה בעניין, דימויו של היהודי כבלתי יצרני, כבלתי פרודוקטיבי, וכמובן עם הנושא שהוא עיקר החיבור בכנס היום, וגם אגב הדוקטורט של יוחאי בן גדליה עוסק בו, אמנם במקרה אחר, וזה הפילנטרופיה היהודית, כמקרה מופלא שבו המודרנה היהודית עוברת על ציבור גדול של יהודים, בתיווך של פילנטרופים, אשר באיזשהו אופן נוצר שם מתח, אפילו שלכאורה, למשל, תגידו, הברון רוטשילד, כידוע לכם, כשהוא תמך בחורבי ציון שנתקעו בארץ ישראל, הוא לא חשב בכלל בשעתו על רעיון ציוני או לאומי וכיוצא באלה, נהפוך הוא. הברון הירש, אני לא אזכיר לכם, תקראו רק את היומנים של הרצל, מה אומר לו הברון הירש על ציונות בתקופה מסוימת, ובסופו של דבר, החיבור הזה הוא חיבור ש... טבע את חותמו בהיסטוריה היהודית המודרנית. והוא יצר בעצם, וכאן צריך לחזור לעוד דבר שהוא קצת לכאורה יצא לראות מופלא למי שלא התעמק בתולדות הקולוניזציה החקלאית היהודית, בעצם המושבות החקלאיות היהודיות הראשונות הן בכלל מפעל של הצאר אלכסנדר הראשון ברוסיה. הצאר הרפורמטור הראשון, לא אלכסנדר השני, כן? שבין היתר, הושפע מרעיונות הפיזיוקרטיזם, לא בדיוק הוא, אלא כמה מהפקידים שלו במנהל הרוסי של סוף המאה ה-18, ראשית המאה ה-19, שסברו שכדי לפתור את בעיותיה הכלכליות, הבעיותיהם הכלכליות של המחוזות המערביים, תסלחו לי, של המחוזות המערביים של האימפריה הרוסית בסוף המאה ה-18, ראשית המאה ה-19, סבר שצריך להעתיק ממקומותיהם את
היהודים המיותרים שחיים בעיקר בפלחים שמה שקרוא אז רייסן אצל היהודים, או ליטה הגדולה, בעיקר בלרוס דווקא של היום, ולשלוח אותם לכל מיני מקומות באזור שהאימפריה הרוסית זה עתה סיפחה במלחמות עם האוסמנים בסוף המאה ה-18, בעצם ממחצית המאה ה-18 והצופה. ונולד מזה מפעל שבעצם כמה אלפי יהודים התיישבו, המושבות הראשונות נוסדו ב-1808, והיו עוד כמה גלי התיישבות, אני לא אעריך בפרטים, יש איזו ספרות גדולה מאוד ומפורטת מאוד, ועד לסוף המאה ה-18, סוף המאה ה-19, נאמר עד ראשית שנות ה-80, כבר היו במושבות האלה שנוסדו בעיקר באזור של מה שמכונה, אז היה מכונה רוסיה החדשה, אלה שלושת הפרובינציות, הגוברניות הרוסיות מצפון לחוף הים השחור, שהיו שטחים אוסמניים עד סוף המאה ה-18, והיהודים שם מנו כמה עשרות אלפים, יש כל מיני מספרים שונים, יש אומרים שאפילו הגיעו ל-100 אלף, זה נשמע קצת מוגזם, אבל היה מדובר על יישוב גדול, אלא מה שכבר באותה תקופה שאני מדבר עליה, סוף המאה ה-19, חלק ניכר מהיהודים במושבות האלה כבר לא עסקו בחקלאות בפועל, אלא הם היו בעצם כבר פחות או יותר עוסקים בפרנסות היהודיות הרגילות מאותם מקומות שהם באו אליהם, וחלק מהספרות הרוסית האנטישמית של אותו זמן מתלבשת בדיוק על העניין הזה. אבל כדאי להזכיר אם כן, שישנו קשר מופלא בין ההתיישבות החקלאית היהודית הגדולה הזאת של כל המאה ה-19, לבין הקולוניזציה בארץ ישראל, ולאחר מכן גם עם הקולוניזציה בדרום אמריקה וגם בארצות הברית. קודם כל, היה איזשהו עניין של חלק מהפילנטרופים היהודיים, בעובדה שכבר יש בעולם איזשהו מודל של עיקרים יהודיים, כן? וחיים וקיימים. והיה לכם הדוגמה שכאשר פנו אנשי, מי שפנו מאנשי חיבת ציון ונציגיהם, אל הברון רוטשילד בפריז, כבר בראשית ההתיישבות של העלייה הראשונה, כן? אחרי שהם הבינו שאם לא יהיה להם איזה, אם לא תהיה להם איזה תשתית ותמיכה וכולי, אין שום סיכוי למושבות האלה לשרוד את שנתן או את 3-4 שנים. הברון, עצתו של אחד מאנשי היישוב הישן, ולא ניכנס עוד לפרטים, שאחר כך כתב על זה כאילו ספר זיכרונות מאלף בעברית, חיפש ברוסיה עיקרים יהודים אותנטיים כדי להביא אותם לארץ ישראל, והוא לא הלך דווקא לאזור שכולנו מכירים, שזה האזור של דרום רוסיה, של חלק הדרומי של אוקראינה של היום, אלא למושבות חקלאיות אחרות שנוסדו גם כן, והם פחות, לא כל כך זוכרים אותם, אבל למעשה מפעל הפרויקט הזה של ההתיישבות באימפריה הרוסית, כלל בתוכו מושבות שנוסדו בפולין הקונגרסאית, ויש על זה גם כן כמה מחקרים מעניינים, לאחרונה כתב איזה מאמר מעניין בוג'ינסקי, מרצ'ין בוג'ינסקי, יש יהודים באזור בלרוס עצמה, כן? ואם אתה מתאמץ טוב, אז אתה יכול למצוא על יד העיירה רוז'ינוי, כן? מקום בשם נובו פבלובקה, שהיה מושבה חקלאית יהודית. ולשם הגיע מי שהגיע, והביא משם קומץ של עיקרים, וישב אותם במקום שנקרא אקיר, שזאת עקרון, וזאת מזכרת בתיה. והנימוקים שניתנו היו, אנחנו יודעים שהיהודים האלה, המזרח אירופים, הם אומרים, תסלחו לי על הבוטות, אני מקצר, כן? השורה התחתונה הם בטלנים, כן? אבל אם יש כבר עיקרים אותנטיים, בואו נביא את הקבוצה הזאת, שהיא אולי מכולן תהיה כאילו המודל וכו' וכו'. הקשר הזה הוא מעניין מאוד, בגלל העובדה שבפילנטרופיה היהודית, שנולדה מצירוף הזה של רעיונות ההשכלה, פלוס אימות של רעיונות אנטי-יהודיים עד אנטישמיים, כן? בלי שום כיסוי אני אומר את זה, שאומרים שמה שהיהודים עושים מבחינה כלכלית זה פרזיטי, ולכן הם צריכים לתקן את דרכיהם, והדרכים הטובות ביותר זה כמובן לעקור אותם מהאוכלוסיות של העיקרים, העיקריים, ככה קראו לזה ברוסיה, תושבים עיקריים, שמנצלים אותם, מרעילים אותם בוודקה, וכל הדברים היפים האלה שנאמרו, כן? אלא, ושגם היה אגב בחלקו נכון, לא מה לעשות מבחינה היסטורית, ולעקור אותם כמה שיותר רחוק. וכמה שיותר רחוק, זה במקרה הקיצוני, זה לא רק לשלוח אותם לפרובינציות חדשות, שהאימפריה בהזדמנות זאת תרוויח שני דברים, א', תרחיק את היהודים המזיקים, שניים, תשתמש ביהודים כגורם רוסיפיקטורי במקומות החדשים,
ושלוש, בעצם תיצור איזה חיץ אירופי עם האימפריה האחרת, עם האימפריה העות'מאנית. אגב, זה לא היה, זה היה פרויקט שיוחד ליהודים, זה היה חלק מפרויקט קולוניזציה ענקי, שגם את הדבר הזה אנחנו יכולים לראות בארצות ההגירה היהודיות שמעבר לים, זאת אומרת, ההגירה היהודית והקולוניזציה היהודית לא הייתה תופעה מיוחדת ליהודים, זה היה חלק מתופעה היסטורית כללית של הזמן. ובכן, הפילנטרופים היהודיים, בין היתר, עסקו בתיקונם של היהודים, תסלחו לי שוב על הבוטות והישירות, כדי לתקן את התדמית שלהם עצמם. זאת אומרת, הם אמרו, אוקיי, אנחנו עכשיו יכולים להראות לכל העולם שהיהודים הם לא מה שאומרים עליהם, ותחפשו את זה בטקסטים. אפילו במכתבים הראשונים שמחליפים בענייני חיבת ציון עם הנציגים של הברון רוטשילד, אתם יכולים לראות איזה יחס יש בין הפילנטרופ לבין אלה שהוא אמור להיות הפטרון שלהם. זה לא יחס של תמיכה מפני שאתם עכשיו תגאלו את האומה ותייסדו את ארץ, מדינת ישראל המחודשת, אלא זה יחס של, אנחנו יודעים שאתם בטלנים ואתם פרזיטים וכיוצא באלה, אבל אתם גם אוסטיוד הנוסף לכל הצרות, אז גם תלכו רחוק כמה שיותר, אל תגיעו לפריז חס ושלום, כן? אל תגיעו לברלין, אל תגיעו אפילו לניו יורק, אל תגיעו אפילו לערים הגדולות במקומות אחרים, אלא תלכו למקומות הרחוקים. התופס הזה שכבר אנחנו מוצאים אותו בהגירה של יהודים מצפון רוסיה לדרום רוסיה בראשית המאה ה-19, הוא חוזר על עצמו בצורה מאוד מעניינת. עכשיו, אני רוצה להגיע כרגע לקשר הנוסף, החיובי דווקא, שהיה בין הקולוניזציה המזרח אירופית לבין הגל הגדול של ההגירה היהודית הבינלאומית, שהיה קשור בפרויקטים, וביניהם כמובן הפרויקט החשוב שעליו אנחנו קוראים בספרו של חיים. ודרך אגב, אני מוכרח להגיד למען הגילוי הנאות, שהפעם הראשונה שידעתי מי זה חיים, זה בגלל שקראתי ספר ביידיש של איש בשם מורדכי אלפרסון, שכתב ספר על 30 שנות התיישבות יהודית בארגנטינה, כדי לצטט אותו באיזה קובץ מקורות שערכתי לפני כ-50 שנה, ואז כהפניה הפניתי את הקורא לספר החדש שזה היה תהופיע, נחשו את השנה, ארגנטינה ולא הארץ המובטחת, אלא הארץ היהודה, כן? אתה תרגמת את הספרדית בחזרה לעברית, יוחאי, כן, ולא את השם המקורי בעברית. אז בכל מקרה, הסיפור הוא כזה שבעצם חלק ניכר מאותם אנשים שהיו חובבי ציון בראשית שנות ה-80, ואחר כך עסקו במה שקראו בחברה ליישוב יהודים בסוריה ובפלסטינה, או פלסטינה בסוריה, שזה היה כיסוי של הארגון של חובבי ציון באודסה, שהוא כבר קיבל הכרה רשמית בראשית שנות ה-90 באימפריה הרוסית, היה בעצם שחלקם עסקו או לפחות כתבו, או לפחות הטיפו להתיישבות יהודית חקלאית, מילנו גדול ממויש אלי בלילינגלום, כן? שבשנות ה-70 היה מאוד מאוד מעוניין בעניינים האלה של התיישבות יהודית חקלאית, ובשנות ה-80 הרעיון הזה עבר, כלומר, הוא עתק כצורתו, פלוס הקטע של להתרחק מהאימפריה, כן? ולהתרחק מרוסיה, והתחבר עם הרעיון הלאומי בראשית שנות ה-80. ולכן כדאי לשים לב שקורה פה עוד דבר מעניין, וזה העניין שבאופן מוזר, וזה דווקא מגיע למושבות היהודיות החקלאיות של המאה ה-20, וגם לתקופה הסובייטית באותם אזורים, שזה שיסדו גושים של מושבות, גושים של מושבות, יצרו בעצם כאין טריטוריה, או יצירת של כאין מיני טריטוריאליזם, או טריטוריאליזם יהודי. ולמשל, כאשר חובבי ציון הראשונים מתחבטים בשאלה לפלסטינה או לארץ ישראל, ואחר כך הם יחזרו על השאלה גם יותר מאוחר לארגנטינה או לארץ ישראל, הרי הם מתייחסים לשאלה של טריטוריה, וחושבים לפעמים במושגים שיכול להיות שכמה קולוניות יהיו בעצם איזשהו גוש של יישובים. בהמשך, אחר כך גם נשמעו האשמות, זה כבר כמובן בתקופה הסובייטית, שהריכוז הזה של היהודים בטריטוריות, זה תקראו במחקרים של יונתן דקלחן, כן? שבשלב מסוים הסובייטים בשנות ה-30 בעיקר, החליטו שהם מדללים את האוכלוסייה שם ומערבבים את היהודים בקרב קבוצות אוכלוסייה אחרות. ותשימו לב שהמוטיב הזה איכשהו מתגלגל גם כן מדור לדור, ולפעמים בראשים של אותם אנשים שקודם היו סתם משכילים, אחר כך היו חובבי ציון,
ובניהם או נכדיהם היו אחר כך אפילו אנשי יבסקציה, אבל הרעיון בסופו של דבר, בקשר להתיישבות החקלאית, נשאר אותו רעיון. ובכן, אני רואה שאני כבר מגיע לקץ דבריי, אמור לדבר 15 דקות, אז אני רוצה לחזור עוד הפעם על כך שבמקרה של סיפור ההתיישבות היהודית בארגנטינה, אנחנו רואים פה מפגש שהוא חלק מהמודרנה היהודית, בפירוש, והוא המפגש המלא סתירות בין הרעיון של הנאורות, שבבסיסו גם המשכילים היהודים וגם הנאורים הלא יהודים, מסיבות לפעמים מהופכות, חושבים שצריך לשנות את היהודים, ליצור בעצם יהודי חדש, כן? יהודי פרודוקטיבי, יהודי ישר, יהודי הגון, יהודי שהוא לא סוחר, יהודי שלא לא, לא, מרמה את השכנים שלו, יהודי שלא מקבל מתנות ולא שותה שמפניות, אלא הוא שותה מטה או את המשקאות העממיים, כן, וכל הדברים האלה, ואוכל פת כבר שחורה, כן, כמו שאנשי העלייה השנייה חשבו שזה נקרא סוציאליזם, אם הם אכלו לחם שחור, אבל לחם לבן היה אוכל של בורגנים, זה ארץ ישראל, לא אמריקה, אני יודע שבארצות הברית יש ללחם לבן דימוי אחר לגמרי, והחיבור הזה של הנאורות, עם העניין של הלאומיות, שבעצם אומר, אם אנחנו כבר הולכים למקום אחר, אנחנו בעצם יוצרים איזשהו בסיס טריטוריאלי למשהו עתידי, שיכול להתפרש בעצם כקבוצה יהודית שיש בה משהו מן האוטונומיות, כן? אוטונומיות, ואגב, זה גם הסיפור של העלייה הראשונה, שהם לא בדיוק אנשי העלייה הראשונה, לא חשבו במושגים, לחוץ מאנשי בילו, לא חשבו במושגים של להקים איזה יצור מדיני, רק אנשי בילו דיברו על ממלכה יהודית, לפחות בקופת העלייה הראשונה, למיטב ידיעתי, אבל בדיעבד, כאשר נוצרו פה גושים של מושבות, נוצרה פה בעצם איזושהי תשתית לאיזשהו סוג של אוטונומיה טריטוריאליסטית שבשלב הבא מתחברת עם המעשה הציוני המלא. וכמובן החיבור מלא הסתירות, ובזה אני מסיים, שהוא עיקר ענייננו של פילנטרופים יהודים, חלקם אגב אסימילנטים לגמורים, אסימילנטים למחצה, אנשים שבעצם לא בדיוק אוהבים את היהודים, או שאם הם אוהבים את היהודים, הם אוהבים כל מיני סוגים של יהודים, כפי שהם רוצים שהיהודים האלה יהיו יהודים. והנה האנשים האלה, שזה לא קורה רק במקרה של הקולוניזציה, אלא גם במקרה של תופעות אחרות, מתחברים פתאום עם כל מיני רעיונות של עבודה, של אפילו שיתופיות לפעמים, והכל בעצם מלא את הסתירה הזאת של אנחנו רוצים לתקן אותם, כי אנחנו חלק מהם, אבל אנחנו רוצים להרחיק אותם, כי אנחנו לא חלק מהם. ולכן שולחים את היהודים, המקום הכי רחוק שבעולם, שאפשר היה לחשוב לה ברוסיה, זה כנראה היה טיירה דל פואגו, אבל הם לא הצליחו להגיע לשם, אז הם היו כמה מאות קילומטרים מצפון. אז חיים, ביז הונדרט וצוונציק. תודה רבה, ישראל. הדובר הבא שלנו, פרופסור רני אהרונסון. פרופסור אהרונסון מלמד במחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטה העברית, התמחה בגיאוגרפיה היסטורית של קולוניזציה ומודרניזציה בתחילת העת החדשה. ארץ ישראל מבחינתו היא מעבר מעבדת מחקר מרכזית, טבעית, והדגש שלו במחקר הוא על ההתיישבות היהודית בסוף המאה ה-19, במחצית הראשונה של המאה ה-20, כתב וערך 10 ספרים ועוד מאמרים רבים, בהם מאוד רלוונטי אלינו לדיון, הברון והמושבות, ההתיישבות היהודית בארץ ישראל בראשיתה. הוא כיום מסיים מחקר, כולנו מחכים שיצא כספר בזאת השם, נשמע מעניין, לארון אהרונסון והתחדשות הלבנט. פרופסור אהרונסון ידבר על הברון רוטשילד וראשית ההתיישבות בארץ ישראל. פרופסור אהרונסון, אנא קבל את הדק את המיקרופון, קבל את המיוט. תודה. שלום לכולם, במיוחד לפרופסור אבני, לבן מוראי, גם אחרים. אני באמת לוקח לעצמי את החצי המשוואה שעומדה בכותרת המפגש הזה,
הברון רוטשילד, שאותו חקרתי לא מעט, ובפעולתיו אני אתמקד בפרספקטיבה. קודם כל, מה זה הברון רוטשילד בארץ ישראל? אז עיקרי פעולת הברון רוטשילד בארץ, אפשר לרכז אותם לארבעה תחומים. בתחום היישובי, קודם כל, הוא פעל כמו הממסד היישובי, שלא היה קיים עדיין בתקופה, ראשית פעולתו ממש בשנה הראשונה של העלייה הראשונה, 1882, דהיינו 15 שנים לפני הקונגרס הציוני הראשון והקמת ההסתדרות הציונית. לקח על עצמו את האחריות להקמה ולרוב לקיום של כל המערך היישובי הכפרי בארץ ישראל, קודם כל מושבות חובבי ציון שנוסדו עוד לפניו, או בשנת 1882, או שנים ספורות לאחר מכן, בידי הארגון שכבר הוזכר קודם, על ידי ישראל גם כן, הוא גם הקים מושבות משל עצמו, הראשונות זה ראשון לציון, ראש פינה, זיכרון יעקב, פתח תקווה, מ-1882, גם פתח תקווה שחודשה אז, לאחר שנעזבה בידי מייסדי הראשונים. לאחר מכן מושבות החסות, כבר הוזכרה קודם מזכרת בת יאי, עקרון, עוד מושבות הבת של זיכרון יעקב, בת שלמה, מזכרת שפיה, מושבות אחרות, בתוכן גם מטולה בצפון ובאר טוביה בדרום, שהרבה הרבה שנים בעצם סימנו את גבולות המשרה היישובי היהודי בארץ ישראל, ולאחר מכן גם תמך במידה רבה במושבות עצמאיות לכאורה שנותרו, כאשר הידועות שביניהם זה חדרה ורחובות. מה זה אומר שהוא תמך במושבות חובבי ציון? הוא הזרים להם כספים, גם כהלוואות, ובעיקר בשתי צורות אחרות. מצד אחד, באספקת כל השירותים הציבוריים, באופן הדרגתי, מרב השירותים הציבוריים, לאותנו מושבות של חובבי ציון, ובאופן שלישי בעצם כל המצע הקרקעי והמשפטי שלא היה להם ושהיה הבסיס לפעולתם. רוב אותן מושבות חובבי ציון, בתהליך לא ארוך, תוך כמה שנים, עברו ממש לחסותו, כמו מושבות הברון הקלאסיות שבראש נוסדו על ידו, שהזכרתי קודם חלק מהן, ומה שהיה משותף לכולן, זה שבפועל הברון היה הבעלים שלהם. זאת אומרת, את המשאב המרכזי לפעילות שלהם, וגם ההון המרכזי שלהם, הון בכוח אם לא בפועל, דהיינו הקרקעות, הם העבירו לרשותו תמורת החסות שהוא נתן להם. דהיינו סיפוק מרב צורכיהם הפרטיים והציבוריים במושבות, ראשית לכן גם תשלום עבור החובות שלהם, בפועל הם הפכו להיות בעצם חיים בקולוניה, במושבה, שנוהלה על ידי הברון. גם המושבות העצמאיות לכאורה, ציינתי קודם, חדרה, הדבר המרכזי שלה היה עניין הביצות, כידוע לכם. הברון רוטשילד ייבש את הביצה המרכזית, לאחר מכן עוד ביצות, וגם דאג בצורה כזאת לאפשר את החיים באותה מושבה שאפילו לתקופה מסוימת נעזבה, בגלל ענייני הקדחת החמורה והמוות
שפשה בקרב כל המשפחות המייסדות. גדרה, עוד מושבה עצמאית, לכאורה, מושבת הבילויים, לכאורה אגב בסוגריים, היא הייתה מושבה שמראש הייתה בחסות חובבי ציון, סגור סוגריים. גם היא, היו לה כמה בעיות מאוד חמורות שאיימו על עצם קיומה, והברון רוטשילד דאג לרישום הקרקעות שלהם על שם חובבי ציון בעצם, מה שאפשר את בניית הבתים הראשונים שלא היו קיימים לפני כן, מה שאפשר חפירת באר, לפי החוק האוטומני דאז, אי אפשר היה, כמו שאר פריטים שקשורים לקרקע, עצים, אי אפשר היה לטעת, אי אפשר היה לחצוב, אי אפשר היה לבנות, כשהקרקע עדיין לא הייתה רשומה על שם הנזקקים לה. אחר כך מענייני מים בגדרה, עד היום באר המושבה הישנה שעדיין פועלת, נקראת על שמו, באר בנימין, הוא הקציב את הכספים לחפירה ולאחר מכן להפעלה, על ידי מוטור, מכונת שאיבה, בכוח הקיטור שהוא שלח אליה, וכן הלאה. רחובות, המושבה העצמאית, אני רוצה להדגים שוב את זה שהוא היה בעצם לקח על עצמו את כל חובות הממסד היישובי דאז, היא הייתה הכי עצמאית להוציא דבר לכאורה קטן, שעיקר ההכנסות שלה להוציא תרומות מחוץ לארץ, שההיקף שלהן הלך ונעשה מצומצם יותר, ההכנסות היצרניות היה מהקרמים של המושבה, זה לפני עונת הפרדסנות, אל תשכחו, סוף המאה ה-19, ואת כל התוצרת של הקרמים לא היה לאן לשווק, ושווק ליקב של הברון רוטשילד בראשון לציון, במחירים גבוהים בעצם בסוגריים מסובסדים, וקבועים, שזה דבר מאוד חשוב לחקלאים. זאת אומרת, אני חוזר שוב, התחום היישובי, הברון דה רוטשילד לקח על עצמו, הפעיל, תמך, פיתח. אפשר להמשיך גם כאן לגבי האינפרסטרוקטורה, התשתיות מאוד מאוד חשוב, הוא כמובן עסק גם בכל התשתיות. אבל אני רוצה לעבור לתחום הקרקעי שכבר הוזכר קודם, לא רק של מושבות קיימות, שהוא בעצם רשם את הקרקעות בגלל הבעיות המשפטיות שלטוניות דאז שלא היו רשומות, ואפשר את הפעילות. הוא גם קנה קרקעות נוספות להרחיב אותן, חלק גדול מהמושבות שהוזכרו, והוא גם רכש גושי קרקעות נוספים. הם אפשרו גם את ההתיישבות, כולל בשתי מושבות הקצה שהזכרתי קודם, כולל בהמון מושבות בת. אבל הם גם יצרו, וזה מתקשר להרצאה של פרופסור ברטל קודם, גושי התיישבות יהודיים, מיני גושים אם אתם רוצים, ובכל זאת, הידוע שבהם זה כמובן בגליל התחתון המזרחי. אבל עוד לפניו היה גוש התיישבות מאוד בולט בשומרון. כל האזור של זיכרון יעקב הזכרתי בשתי מילים, שתיים ממושבות הבת, בת שלמה ושפיה, מאיר שפיה, אבל גם הייתה טנטורה, והייתה גבעת עדה, ולעתיד גם פרדס חנה ובנימינה, הכל זה היה גוש מושבות השומרון על אדמות שהוא רכש מראש. עשרות אלפי דונמים. גליל תחתון מזרחי כבר ידוע, אז אני מיד אקפוץ בקצרה, אזכיר את רמת הגולן. התיישבות אזורית גדולה שהוא תכנן, הוא רכש לצורך זה עשרות אלפי דונמים, על הנייר 100,000, אבל בפועל בסביבות 80,000, זה עניין אחר שקשור בתהליכי רישום ובעלות על קרקעות בתקופה העותמנית,
והוא אפילו התחיל שם להקים על כך יישובים, והייתה שם אפילו חווה מאוד ידועה, דאז, חווה ג'ילין, ויישוב סחן מג'ולן שהחזיק זמן קצר, תפארת בנימין וכן הלאה. לצערנו הדברים האלה לא החזיקו מעמד זמן רב בגולן, אבל שני גושי הקרקעות האחרים הבולטים הלכו והתפתחו. התחום השלישי שאזכיר כאן בקצרה, כיוון שיש לי רק 45 דקות, זה התחום הכלכלי. הוא הביא למהפך חקלאי, לא רק במושבות החקלאיות היהודיות, ואל תשכחו שלא היו יישובים חקלאיים יהודיים אחרים, להוציא את בית הספר החקלאי מקווה ישראל, ועוד איזה קהילות משנה קטנות של מסתערבים בכמה מכפרים ערביים מקומיים בגליל, למעשה יישובים כפריים לא היו קיימים, גם מוצא עדיין לא הייתה קיימת, כי יישוב הייתה אחוזה בלבד, סגור סוגריים, אז ביישוב היהודי באופן כללי, שזה היה אז שווה מושבות, הוא הביא למהפך חקלאי, שגם היה מהפך חקלאי כללי בכל ארץ ישראל והסביבה. ומה משמעותו הייתה? מעבר ממשק מסורתי, שמסתמך על דגנים בגידול פלחה ללא השקיה, לתצרוכת, לא עצמית, אבל אזורית, במידה רבה עצמית, אבל מקומית, אזורית מקסימום, הוא הביא למהפך של הקמת משק מטעים מסחרי מתמחה, שעיקר תוצרתו מיועדת לייצוא. אם אתם רוצים, אנחנו ממשיכים עד היום בחקלאות היהודית, על פי אותם עקרונות על, כמובן שהפרטים השתנו, אבל משק מטעים מתמחה, מתקדם, מאוד אגרוטכני, שמושקעים בו הרבה הון, הרבה זמן ליחידת שטח, והרבה ידע שרובו הובא בדרכים אלו ואחרות מחוץ לארץ, ואשר תוצרתו מיועדת לייצור. וכאן עוד דבר חלק מהמהפך החקלאי. במקום שבשיטה הקודמת הנפוצה, הייצור נשאר ברמה הראשונה או הראשונית של החקלאות, מקסימום עיבוד חלק מהתוצרת ביינות, בגפנים, ליין, בתי בד לשמן זית. מעט מאוד היה קודם השכבה הנוספת של תעשייה חקלאית. אפשר להזכיר בקצרה ולעבור מהר הלאה תעשיית הסבון הפרימיטיבית שלפני כן, אגב משמן זית. אבל כאן חלק בלתי נפרד מהתהליך היה הקמת בתי חרושת, מוסדות תעשייה חקלאית. אנחנו כולנו מכירים את היקבים הגדולים של ראשון לציון וזיכרון יעקב, אבל היה לצידם עוד יקב יותר קטן בפתח תקווה, וגם אחד בראש פינה. היו בתי חרושת לשימורים, הייתה מתוויית משי בראש פינה, והיו עוד כמה וכמה דברים. ומעל לכך, אם אתם רוצים עוד תוספת קטנה, אבל זה רק דוגמה אחת יש לי, אריזת המוצר בדרך לייצואו לחוץ לארץ, זה בעצם הפרשנות או ההסבר של הקמת בית החרושת לזכוכית בטנטורה. אותו בית החרושת שהשרידים שלו קיימים עד היום, כאשר המטרה העיקרית בהתחלה הבלעדית שלו זה בקבוקים למילוי ים ביין, ביין היקב של זיכרון יעקב, ולשילוחם לחוץ לארץ.
אז יש לנו כאן מערכת תעשייתית מסועפת, שאפשרה לא רק להכפיל את ההכנסות של המושבות החקלאיות, לפעמים לשלש אותן, אלא להכפיל את מספר העובדים באותם יישובים, ובכלל את האוכלוסייה, ואחר כך אולי גם לשלש אותם, וכל מיני פעילויות נלוות שנספחו לכך. כי אותם מכשירים, ובעיקר מנועים שהותקנו ביקבים ובשאר המפעלים, השתמשו בהם גם כשימוש שני לצרכים אחרים, לשאיבת מים, ליצירת קרח, לתחינת קמח, לאמצעים אחרים. אז מכאן אני עובר לתחום החברתי-תרבותי שהוא הרביעי בעיניי וכרגע, במסגרת הזמן והאפשרות, ואני רוצה כן להדגיש אותו, למרות שהוא הרבה פחות ידוע. ואולי אחר כך פרופסור אבני יוכל למשוך משם קווים גם לארגנטינה, כי אני באבונותיי, ככל שקראתי את מירב פרסומיו, לא ראיתי כמעט דברים לכך. הברון רוטשילד בארץ ישראל פעל רבות בתחום החברתי-תרבותי, שלא כפי שמקובל לחשוב. קודם כל דבר, אני לא יודע, רווחה. הוא התקין מערכת של רווחה, שהיום אולי היינו קוראים לה מודרנית, של תמיכה, בכל מיני מרכיבי אוכלוסייה נזקקים, אבל לא דווקא מסכנים עניים, אלא אפילו נשים יולדות, דמי לידה היינו קוראים לזה היום, קיבלו שם. ואם במקרה או לא במקרה היית יולדת תאומים, אז היית מקבלת לא רק מיטה לילד, אלא שתי מיטות. ולא רק תמיכה חודשית בסכום מסוים אלא כפול, ואפילו מינקת היית מקבלת שגם הייתה עוזרת לך לגדל את התאומים, הכל על חשבון הברון. דבר אחרי שהוא מאוד תרם ולא ידוע, חינוך, שלא כמו מקובל לחשוב, הוא לא רק תמך, אלא מימן בתי ספר שבהם לאט ולאט העברית תפסה מקום מרכזי, ולצידם גנים. כשאני אומר שהוא מימן, אני מתכוון שהוא למשל שילם את המשכורות של המורים והמנהלים ואפילו מפקחים, הכל בתקופת העלייה הראשונה, במקביל לתקופת ההתיישבות בארגנטינה. הוא גם מימן חלקים גדולים מהפעילות בעברית, ספרי לימוד עבריים ראשונים שנכתבו לי, יש כאן בבית, של מרדכי לובמן, ספר ידיעת הארץ, 1892, אם אני לא טועה. שכחתי לפתוח את זה לקראת ההרצאה. יש ספרים אחרים ופרסומים אחרים, תוכניות לימוד, מה שאתם רוצים. שהברון רוטשילד מימן, ובתוך זה גם מחוץ למושבות, כמו אחד שאולי במקרה שמעתם את שמו, אליעזר בן יהודה, שהוא תמך בו תמיכה חודשית, שהוא מימן חלק מהמילון, המילון השפה העברית של אליעזר בן יהודה. אז יש לנו כאן עניינים שקשורים לעברית ולפיתוח שלה, למרות שזה היה בשלבים ולקח זמן, והצרפתית הייתה באמת בהתחלה שלטת, אבל זה קשור לנושא נוסף או לתחום נוסף שאני רוצה לעבור אליו, נושא על, וזה הגדרות. כאשר אנחנו מדברים על הפקידות, סליחה, או על רוטשילד,
הרי רוטשילד בפני עצמו לא היה כאן. הוא היה בעלים נהדרים. הוא פעל מרחוק, הוא נשאר בפריס. ולמרות שבא כמה וכמה פעמים לארץ ישראל, אלה היו ביקורים בלבד לשבועות ספורים. אבל העיניים והידיים שלו בארץ, הסוכנים שלו, agents, היו מה שאנחנו קוראים היום הפקידות. ומה שמקובל היה במשך כל ההיסטוריה, לטבול אותה בחול ולהשליך עליה חול ורפש, ובוט, פקידות הברון רוטשילד. ומבחינות רבות המציאות הייתה שונה לגמרי. הפקידים שידועים כזרים, מתנכלים, לא מבינים, צרפתיים, היו אחרים לגמרי. הצרפתים שבהם הייתה שכבה דקה ביותר, נספרו על אצבעות יד אחת בלבד. רוב רובה של הפקידות היו יהודים, חלקם מצרפתים אומנם, זאת אומרת יוצאי מוסדות כיח סביב הים התיכון, הרבה מהבלקן, טורקיה, הרבה גם מצפון אפריקה, בוגרי מוסדות כיח. אבל חלק לא קטן מהם האחרים היו תושבי הארץ, יהודים תושבי הארץ. חלקם הקטן, אפילו בני היישוב הישן, בעיקר אלה שהיו רבנים, מורי דת, נותני שירותים ציבוריים, דתיים. אבל אחוז הרבה יותר גדול היו בני המושבות עצמן. ובתוכם אני יכול להביא גם את האח של סבא שלי, אהרון אהרונסון. שהוא נשלח על ידי הברון רוטשילד במימונו המלא ללימודי חקלאות גבוהים באחד מארבעת מוסדות החקלאות הלאומיים הגבוהים בצרפת, בגריניון, כדי ללמוד אגרונומיה ולאחר מכן שירת בפקידות הברון. הוא היה הפקיד הראשון במטולה, אגרונום פקיד. גם לפני כן אפילו, עוד שירי זמן מה בפקידות הברון, וזה מאוד אופייני. היו אחרים... פרופסור אהרונסון, אם אפשר להתחיל להתקדם לסיום. אוקיי. תודה רבה. תודה לך, אני מצטער. שיגיעו מחוץ לארץ, או יובאו על ידו מחוץ לארץ, וזה החל מדוקטור הלל יופה, שעל שמו בית החולים בחדרה, שהיה מנהל בית החולים של הברון בזיכרון יעקב, וחלה בדיזינגוף, מאיר דיזינגוף, שיובא על ידו כמהנדס כימאי, כדי להקים ולנהל את המזגגה בטטורה, שאותה הזכרתי קודם, וכן הלאה. סיכומו של דבר, הפקידות, הייתה מקיפת כל, ובעיקר מבחינה פונקציונלית, היא זאת שהפעילה את כל השירותים הציבוריים, והיא זאת שהפעילה את ההתיישבות, החל ממתכננים שלא הזכרתי קודם אפילו, אדריכלים ומתכננים, ודרך בנאים ומנהלים, ומורים וגננות, וחלה ברופאים ובמומחים אחרים. כל אלה היו פקידות הברון. כשאנחנו מדברים על הברון אגב, מדובר על פעולת יחיד. הוא, כמו הירש, היה היחידי בפעולות ההתיישבויות האלה שתיארתי. אחיו, אחותו, גיסו, לא רק שלא היו מעורבים בהם, אלא במידה רבה לגלגו עליו, והכל עשה מכוסו הפרטי, וכך גם ההמשכיות, כאשר הוא יצר גוף שהמשיך אחרי שהוא בראשון לראשון 1900, פרש מהמעורבות האישית שלו, כל מה שאמרתי,
יש בלבול גדול עם מה שקרה לאחר מכן, ב-24 השנים שלאחר מכן, היו בארץ שני גופים, גוף אחד ישירות מטעם ייקה, המשך של פעולות מסוימות שהיו קיימות קודם, וגוף אחר ומרכזי, פעיל הרבה יותר, שלקח על עצמו את ההתחייבויות ואת הזכויות, את הנכסים של הברון רוטשילד, עליהם דיברתי קודם, והוא פעל גם כן תחת המטריה של ייקה. פרופסור אבני היה אחד הבודדים שהבחין בזה מראש, אבל הבלבול הזה ממשיך עד היום. ולכן עיקר הפעולה נמשכה על ידי הברון רוטשילד, שעמד בראש אותו גוף שני שנקרא בפינו בהכללה ייקה, זה היה בעצם הוועדה הארץ ישראלית של ייקה, והוא גם מימן אותה. והוא מינה את רוב תושבי הוועד המנהל שלה וכן הלאה. וכך גם היה בפיקה אחרי 1924, שזה המשכיות של הברון רוטשילד, הפעם נשיאה היה בנו. סך הכל, פרספקטיבה ומשמעות, יש טענות שזה מדובר בקפיטליסט. כן, אדם שבא ממטרופולין אירופי בעל הון, שהשקיע הון כדי ליצור רווחים. ואחת הטענות הנלוות זה כמובן ניצול של המתיישבים ואמצעיהם. עכשיו בפועל, אני מודיע לכם, לא היו לו שום רווחים כלשהם. והוא מראש הציר על כך ובנה מנגנונים כדי שהכספים, אם יהיו כספים, יישארו בארץ, כספי רווחים כלשהם. לא מצאתי שום עדויות לכך, גם בארכיון רוטשילד בפריז, שזה חלק מהארכיונים הלאומיים הצרפתיים היום, בארכיון קיאח בפריז ובמקומות אחרים, בפירוש לא הייתה שום כוונה, כמיטב מה שאני יכול להבין, ובוודאי בפועל, של איזה קפיטליסט היוצר לעצמו הון. קולוניאליסט, גם היא טענה. חלק ממה שהיה מקובל בעולם דאז, הוא היה בשליחות של מוסדות אירופיים, ואולי של המדינה שממנה הגיעה הצרפתית. אבל אחד המאפיינים הבולטים של קולוניאליזם נעדר מכאן לגמרי. וזה קשור ישירות למה שקודם אמרתי. לא הייתה שום זרימה של כספים מהקולוניה, מהמושבה, לאזור המטרופוליני, לאירופה, לצרפת. כל זרימת ההון הייתה בכיוון הפוך, משם לכאן. גם לא מצאתי בארכיון משרד החוץ הצרפתי, ישבתי עליו לא מעט שבועות, שום עדות של שיתוף פעולה בין רוטשילד ופקידיו, עכשיו אתם יודעים, זה לא הוא בפני עצמו, לבין המוסדות השלטון הצרפתיים. היו שני מסמכים שבהם הם נזכרו, אבל לאורך, אני בדקתי 18 שנים, שום כלום. פרופסור אהרונסון, פרופסור אהרונסון, אם אפשר בבקשה לסיים, כי סיימתי. יש זמן. מה נשאר? פילנטרופ. וכבר הוזכר קודם, ובוודאי עוד הוזכר, מבחינה זאת לדעתי, הוא דומה להרבה אחרים, אירופים, לאו דווקא יהודים, וגם יהודים, ובראשם הברון הירש, למרות שהיו שינויים, הברון רוטשילד אף פעם לא עסק בהגירה, כמו שהברון הירש עסק, והיו גם שינויים אחרים, אבל באופן עקרוני, אם רוצים לאפיין אותו, בפירוש אפשר שפעולת הברון רוטשילד בארץ ישראל מעידה על פילנטרופיה, מקרה נוסף של פילנטרופיה בולטת. תודה. תודה רבה, פרופסור אהרונסון. ארגון התיישבות היהודים, האיקה, פעל על פני חלק ניכר מהגלובוס, וגם הארכיונים שלו, פזורים על פני שלוש יבשות. האוסף המרכזי הוא הארכיון של המטה הראשי של האיקה,
ששמור בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי, ונשמע עליו עוד מעט. חלק קטן מארכיון המרכז בפריז נמצא היום בספריית האליאנס, בכל ישראל חברים בפריז, אחרי שחזר מגלות ארוכה עד שנים במוסקבה. אבל לעיקר גם היו הרבה מאוד סניפים במקומות השונים שהיא פעלה, והתיעוד עליהם שמור בלא פחות מעשרה מוסדות שונים, עד מחמש מדינות לפחות. בשלושה מוסדות שונים, במוסקבה, בסנט פטרבורג, שמורות ארבע חטיבות ארכיוניות של פעילות הארגון באימפריה הצארית, ואחר כך בברית המועצות בתחילת דרכה, כשיש עותק של המיקרופילם שלהם בארכיון המרכזי. כמובן, הסניף הארגנטינאי, שהוא סניף עצום, עיקר הארכיון שלו נמצא גם בארכיון המרכזי, ונשמע עליו תכף, אבל תיעוד חשוב אחר נמצא במוסדות שונים בעולם, בארגנטינה, בעיקר במוזיאון על שם הרב אהרון הלוי גולדמן במוזסוויל, במושבה מוזסוויל, וגם בספרייה הלאומית יש אוסף יפה של נוח ביסברג שכולל לא מעט תיעוד. במוזיאון היהודי בסאו פאולו יש את הארכיון של, האיקה בברזיל, ואצלנו פה בירושלים יש את הארכיון של איקה טורקיה, שכמובן תיעוד רב מאוד מאוד חשוב נמצא בארכיון הציוני המרכזי, בעיקר על הפעילות של האיקה פה בארץ ישראל, אבל גם על מקומות נוספים כמו אמריקה הלטינית. ועכשיו נשמע בהרחבה מפי דניז ריין על האוספים שנמצאים בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי. דניז היא פורמלית במחלקה הגרמנית בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי, אבל היא ארכיונית בכירה שאחראית על היבטים רחבים מאוד בפעילות שלנו. במסגרת הזאת דניז גם הייתה אחראית על הרישום האוספים של אמריקה הלטינית, ובכלל זה אוספי האיקה. זה אוספים שנרשמו על ידי חבורה נפלאה של מתנדבים, שחלק אני זוכה לראות אותם פה בתמונה, לרשות משה גולר ותיאודור בר שלום. במסגרת הפעילות הזאת נרשמו במשהו כמו 43 אלף תיקים, מגוון קהילות וארגונים באמריקה הלטינית, ואנחנו נשמע מדניז על הפעילות של האיקה. דניז, בבקשה. ערב טוב. כבוד לי להציג בפני הפורום הזה ולכלות חיים אבני את האוספי איקה שבארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי. פרופסור אבני הגיע בזכות פרופסור ישראל הלפרין לתחום של יהדות אמריקה הלטינית בכלל, ולנושא ההתיישבות של איקה והברון הירש בפרט. לצורך כתיבת הדוקטורט שלו בשנות ה-60 על מפעלו ההתיישבותי, של הברון הירש בארגנטינה, הוא הצליח להשיג את האישורים לבצע מחקר בארכיון של המשרד הראשי של הארגון בלונדון ובארכיון איקה בבונס איירס. שני האוספים העצומים והחשובים האלה הוכסנו באותה תקופה בצורה מסודרת בבניינים מרכזיים בבירות אנגליה וארגנטינה. עם דילול נכסיו והכנסותיו של הארגון, הועברו שני הארכיונים למבנים מרוחקים בפרברי לונדון ובונס איירס. מצב זה, יחד עם המודעות של ההיסטוריון, הניעו את אבני לפעול למען העברת האוספים לירושלים. במקרה של לונדון, זה קרה בעזרת אליהו אילת, שהיה בעבר שגריר ישראל באנגליה, ובאותה תקופה גם נשיא האוניברסיטה העברית וחבר הנהלת איקה. במקרה של ארגנטינה, אבני דחף לאורך שנים להעברת החומר לירושלים, והתערב אישית אצל מנהל איקה להעביר את הארכיון ממקום האחסון האחרון, הלא כל כך מכובד שלו, במרתפי בית ספר אורט בבונס איירס, והעביר אותו לארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי, וכל זאת מאחורי הגב של שלטון צבאי בארגנטינה.
אבני גם דאג שיבירו את הארכיון בשלמותו, ולא יזרקו את הכרכים העבים של רשומי המתיישבים בהנהלת החשבונות, כפי שהפקידים המקומיים ביקשו. והנה דוגמה של איך הכרכים האלה מאוחסנים אצלנו במחסן. כרגע אציג את אוספי איקה השונים. יש בעיניי הבדל מהותי באופי של המשרד הראשי בלונדון במשרד בואנוס איירס, שזה משתקף גם בארכיונים שלהם. בזמן שפעילות המשרד בלונדון היה בינלאומי, הארגון הארגנטינאי מתפקד יותר כארגון ארצי. בנוסף לשני האוספים העיקריים, ברצוני לציין שתי חטיבות נוספות ברשות הארכיון המרכזי. אחד, יוחאי כבר הזכיר, זה איקה טורקיה, והשני זה אוסף התמונות של איקה עם כ-750 צילומים. מרבית הצילומים באוסף הם מאמצע המאה ה-20, אך מיוצגים בו רוב המדינות שבהם איקה פעלה או פועלת עד היום. ופה יש דוגמה של 4 תמונות שבעצם הן מייצגות את המדינות שמהן יש הכי הרבה חומר, וגם איכשהו רואים פה את הפעילות השונות שברומניה וברוסיה, באמת זה הכשרה מקצועית, בארגנטינה זה מושבה חקלאית, ובישראל זה גם התיישבות. עדיין קיים, כמו שגם יוחאי הזכיר, חומר מפוזר בעולם, בעיקר מהמשרדים המקומיים בארגוני הבת של איקה, חלקם ידועים לנו, ויש גם כאלה שאנחנו כנראה לא יודעים עליהם. אם נתייחס לנושא הספציפי של הכנס הזה, שני הברונים, ברצוני לציין שהחומר הרב שמתייחס לפעילות של איקה בארץ ישראל, נמצא באוסף של המשרד הראשי של הארגון, ומשלים ומרחיב את תיקי איקה שנמצאים בארכיון הציוני. מוצאים בחומר הזה התכתבויות, דוחות, מפות, רשימות ותמונות. מתקופה המוקדמת של הפעילות בארץ ישראל יש בעיקר התכתבויות של ההנהלה והאחראים במושבות ובמוסדות השונים עם ההנהלה בפריס. ופה רואים מפה של צ'צ'רה, שזה היה מקום של הכשרה מקצועית וחקלאית, שגם התיישבו משפחות, או משמר הירדן, שרואים את החלקות שקיבלו המשפחות. ולמטה, טוב, זה לא רואים, אבל שמות וגדלים של המשפחות, וגם של קולוניה הרחובות, שבתקופה שזה הועבר לאיקה, כפי ששמענו קודם מפרופסור אהרונסון, שזה הייתה בתקופה מה התיישבות או מושבה של הברון רוטשילד. בגלל שחלק מהפקידים טיפלו באדמיניסטרציה והתיישבות גם בטורקיה וגם בארץ ישראל, אפשר למצוא באוסף טורקיה חומר מעניין ומשלים. כך למשל בתיק של האגרונום יוסף ניגו, שהיה המנהל של מקווה ישראל וגם יועץ, יותר מאוחר יועץ של איקה. מדובר כנראה בתיק אישי של ניגו, שהוא העביר איתו ממקווה ישראל לטורקיה, ובו התכתבות מעניינת שמן הסתם אי אפשר למצוא בשום מקום אחר, עם המשרד בפריס, בענייני המושבות היהודיות בטורקיה ובארץ ישראל. והנה אני רוצה יותר לפרט את השני האוספים הגדולים שלנו, האוסף של המשרד הראשי ובאוסף ארגנטינה. את האוסף של המשרד הראשי חילקנו ברישום לשלוש קטגוריות. האדמיניסטרציה של הארגון
עם דוחות מאוד מגוונים ומפורטים, מתחילת פעילות של איקה עד שנות ה-80 של המאה ה-20, כולל אפילו אינדקסים של הדוחות, והתכתבות כללית ואישית של המנהלים וחברי ההנהלה, וכמובן רשימות, מפות, יחסים עד הנהלת חשבונות וגם קצת תמונות. הקטגוריה השנייה היא הפעילות של איקה בארצות השונות, כאשר החום הרב ביותר מתייחס לארגנטינה, רוסיה, רומניה וארץ ישראל. אבל פה בעצם רואים את הרשימה של כל הארצות שבהן איקה פעלה, ובמפה הזאת שהיא מתערוכה של איקה מ-1981, שזה היה לרגל יום הולדת 150 של הברון הירש, רואים בצבע האפור את המקומות שבהם התיישבו, או היה התיישבות של איקה, ואפשר לראות שזה בעצם מסתרע בערך על מחצית הגלובוס העולמית. בקבוצה האחרונה, ברישום שלנו של החומה של המשרד הראשי, מתייחס הקשר של איקה עם ארגוני הבת וארגונים בינלאומיים ומקומיים. והארכיון של איקה ארגנטינה כולל תיעוד של כל הפעילויות של המשרד בבונוס איירס והמושבות. ויש שם קשר עם המנהלים בפריס, התכתבויות בין המשרד הראשי, המקומי והמושבות, ידיונים שנתיים בדוחות רבים, חינוך, בכל המושבות זה היה נושא חשוב, הגירה ומהגרים, שזה איכשהו נושא מהותי של איקה ארגנטינה, ולמושבות עצמם יש את הסנזוס, שזה רשומות שונות של המתיישבים, יש מפות, גם בקשר למושבות, מפות, חוזים ופירוט לגבי כל החלקות של המשפחות בקולוניות השונות. וכפי שהזכרתי כבר קודם, הרבה ספרי חשבונות, וחלק מאוד מהותי שהוא מבחינת כמות התיקים, החלק הכי גדול בתוך האוסף, זה כ-7,000 תיקים אישים של המתיישבים, שמסודרים אצלנו לפי הקולוניות השונות. ועכשיו נגיע לאפשרויות מחקר בזכות האוסף. ואני רוצה פה לציין רק כמה נושאים שעליהם ניתן לחקור, שזה הגירה ופליטים, התיישבות, הכשרה מקצועית, ארגוני בת של איקה וארגונים שנתמכו על ידיה, שיתוף פעולה עם ארגונים אחרים ותולדות ישראל במדינות רבות. ופה ברצוני לציין שיש בתיקי איקה אזכור של קהילות נידחות שעליהם אולי בשום מקום אחר אין איזשהו תיעוד או מסמכים, בעיקר נגיד ברומניה וברוסיה. ואם כן, מי המשתמשים בחוקרים של החומר? כמובן היסטוריונים מרחבי העולם, אך גם הרבה גניאולוגים. בהקשר של המחקר הגניאולוגי, ברצוני לציין שה-Jewish Gen הכינו אינדקס של הרשימות המהגרים והנוסעים באוניות, ושזה מקור נוסף לחיפוש אנשים מעבר לתיקים האישים והרשימות של הקולוניות שנמצאים אצלנו. אחרי שהצגתי את הפוטנציאל של האוספים, מגיעים לשאלה איך מוצאים את האינפורמציה הרצויה בים של התיקים. בשנתיים האחרונות הועלו כל הרשומות לאונליין קטלוג של הספרייה הלאומית שאליו אנחנו מחוברים. ופה אני מביאה דוגמה איך אפשר לחפש בתוך הקטלוג המכוון של הספרייה הלאומית, שהוא נקרא מרחב, איך אפשר למצוא תיקים
של איקה. אם פה לקחתי דוגמה של תיק שאני יודעת את הסיגנטורה, אבל אפשר גם לחפש לפי מילות מפתח. נגיד, הרבה מהגנולוגים מחפשים את הקרובים שלהם שהתיישבו בארגנטינה, והם מכניסים את השם, לקחתי פה דוגמה, שפרין מויזס, שעליו יש שתי תיקים. ובתוך זה, אז אפשר להיכנס לפירוט של התיקים, אז זה הפירוט של התיק הזה, שפה מקבלים קצת הקשר איפה זה שמור, מקוטלג אצלנו, וכמובן דרך זה ניתן להזמין את התיק ולקבל אותו אצלנו בחדר הקריאה. ובזכות התרומה של משפחתו של תיאודור בר שלום, שבעצמו חקר הרבה בארכיון המרכזי ופרסם כמה מחקרים על איקה, קיים היום חלק ניכר של האוסף בצורה דיגיטלית. ואנחנו בהליך להסתיר מבחינה משפטית את הנגישות לסריקות האלה מכל מחשב ביתי, ומקווים שזה באמת יהיה בזמן הקרוב. גם אנחנו האפיונים בארכיון המרכזי גם שמחים לכוון את החוקרים לייעץ ולעזור לפי הצורך. בסוף המצגת תופיע גם הכתובת, המייל והפייסבוק של הארכיון. ולסיכום, אני רוצה לחזור לחיים אבני. בזמן שחיים אבני התעסק עם איקה, זה לא היה נושא פופולרי כמו היום. אם מחפשים בקטלוג האונליין של הספרייה הלאומית, בקושי אפשר למצוא ספרים על איקה שנכתבו לפני 1965. הארגון לא היה עניין לפרסום, ורק אנשים מתוך איקה התעסקו עם ההיסטוריה של הארגון. ובמובן זה אפשר לומר שחיים אבני היה בין הראשונים שהעלה את התודעה החוקרים והציבור הרחב לנושא של איקה, ובזה גם ליתר הארגונים היהודים הבינלאומיים. החל מכתיבת הדוקטורט שלו דרך עשרות מאמרים והרצאות על איקה, הברון הירש ויהדות עמלט בכלל. טוב, תודה רבה להקשבה והרבה ברכות ליום הולדת של פרופסור אבני. תודה רבה דניז. עכשיו נעבור למה שנקרא לילד יום ההולדת, פרופסור חיים אבני. קודם אני אקריא את מה שהוא ביקש שאני אקריא, אבל אחר כך אני אוסיף קצת משלי. אז חיים אבני נולד בשנת 1930 כתוב היינריך שטיינדלינג, והובא ארצה על ידי הוריו יצחק ועדה בשנת 1933. קיבל את תארי הבוגר, המסמך והדוקטור באוניברסיטה העברית בירושלים, בה גם היה לי פרופסור מן המניין במכון אברהם מירמן ליהדות זמננו. התמחה בתולדות ספרד והיהודים בעת החדשה ביהדות זמננו, וכן בתולדות יהדות אמריקה הלטינית, ועמד בראש המדור ליהדות אמריקה הלטינית, ספרד ופורטוגל במכון ליהדות זמננו. לאחר יציאתו לגמלאות כיהן כמנהל האקדמיה של הארכיון הציוני המרכזי. ספריו עוסקים בספרד והיהודים בעת החדשה ובשואה, בהגירה, התיישבות חקלאית וחינוך יהודי בארגנטינה, בתולדות היהודים ביבשת אמריקה, גם אמריקה הלטינית, אך גם בארצות הברית וקנדה, בסחר בנשים בארגנטינה ובישראל, כן, ספרות תמיים, וכן לאחרונה בספרדית, במפעלה של הברון הירש בארגנטינה. אז עד כאן מה שהתבקשתי להגיד, אני כאן מוסיף כמה דברים. כמו חיים עצמו, גם האוספים של דניז תיארה, הם לא נולדו בירושלים, אלא הובאו אליה על ידי אנשים שונים. לגבי האוספים הלטין-אמריקאים, מזכיר שניים ממייסדי המילה, דוקטור משה נסל, זכרונו לברכה, שפעל בשליחות הארכיון בשנות ה-70, תמיד של חיים, ובדל החיים טובים, דוקטור אפרים זדוב, שממשיך לפעול גם כיום. חיים, כפי שדניז ציינה, הוא לא רק חוקר מובהק של האיקה, אלא גם פעל רבות להבאת ארכיוני האיקה לארץ, וגם אוספים אוספים, להפקדתם בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי, ומעבר לחשיבות של הצלת האוספים, אני מרגיש הוא גם משועשע מהרעיון שארגון לא ציוני, בלשון המתה במקרה גם לפי הלא מחמירים,
מצא את האוספים שלו נמצאים בירושלים. פרופסור אבני ידבר על הנושא רוטשילד והירש, גורלם של שני ברונים. חיים, בבקשה. ערב טוב לכל השומעים. שומעים אותי? שומעים אותי? כן, שומעים אותך מצוין. תודה רבה, פרופסור. ערב טוב לכל הנועדים מסביב לזום. ראשית דבריי, רק שתי הבעות תודה. חלק הגדול של החומרים שנאספו בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי בנושא של ארגנטינה וגם של אמריקה הלטינית, הוא תולדה של קבוצת מתנדבים שבמשך שנים רבות מאוד, עד היום הזה, תרחו בהתנדבות ברישומם של החומרים הללו. והתודה השנייה היא לפלורינדה גולדברג, אשר כאשר עמד על הפרק הוצאתו של הספר החדש, מיד ארחיב בכמה מילים עליו, היא הפכה בעצם לגורם שמאפשר לנו את ביצועו. היוזמה באה מאוניברסיטה פתוחה בארגנטינה, הצורך בא מן העובדה שצמח דור חדש בארגנטינה, שהמושבות וראשיתו של היישוב אינו מוכר להם, ובעל הכל ההכרח לעדכן את הדברים אשר נחקרו, כפי שכבר צוין פה, בשנים רבות לפני כן, בשביל קהל ישראלי וקורא עברי. והיו עלומים בעיני הציבור קורא הספרדית, למעשה עד לשנה שעברה, כאשר הספר הזה הופיע. אלה הם שתי מילות פתיחה, וכעת לגופו של העניין, אולי רק עם הערה אחרונה. העובדה שהארכיון של חברת ייקה, שוכן כבוד בירושלים, בספרייה הלאומית, לפני כן, בארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי, הוא סגירת מעגל שאפשר לקרוא לזה אירונית, בין הכוונות של יוצר הארכיון הראשון, יורשיו לאורך שנים ארוכות, ועד לרגע שאכן החומרים שלהם עומדים לרשות הציבור בצורה שיכולים לאיים בהם, כפי שרק הרגע שמענו בפירוט רב, באחראית על ניהול הארכיון הזה כאן בירושלים. בהיסטוריה יש לפעמים אירוניה, אבל מיד ניכנס לגוף העניין. הברון הירש היה זקן מהצעיר רוטשילד ב-14 שנים. האחד נולד ב-1831, והשני, אם אינני טועה, ב-1845. אהבה גדולה לא שררה ביניהם. היו הבדלים כמובן בכלל בגישה לגבי עצם הטיפול בעזרה ליהודים. שניהם רצו לעזור ליהודים, שניהם עזרו ליהודים. ההבדל היה שהברון הירש ראה במפעל של הברון רוטשילד עניין של טיפוח שנוררים, המושג הוא לא שלי, המושג הוא של לא פחות מתיאודור הרצל, שנפגש עם הברון הירש פגישה אחת ויחידה בשני ביוני בשנת 1895, ופתח בזה שהוא אמר לברון הירש שהוא מגדל שנוררים. הברון הירש לא התכוון לגדל שנוררים, אבל את המפעל של הברון רוטשילד הוא כן ראה והגדיר כטיפוח פילנטרופי אשר יוצר שנוררים. הוא הלך על פתרון אחר. והיה הבדל גדול בגישה בין שני הברונים לגבי הפתרונות. הפתרון של הברון הירש היה לא פיזור היהודים בעולם, מה שבסופו של דבר קרה, על ידי מפעלו, אלא בריכוזם בטריטוריה אחת. הוא היה הטריטוריאליסט הראשון.
התגלגלו הדברים שהוא חשב שארגנטינה היא הארץ היהודה. שם ניתן להקים על שטח רצוף של, אנחנו סופרים בדונמים, הם ספרו בהקטרים, אבל בארגנטינה סופרים בלגואס. בלגואה היא יחידת קרקע של 5 קילומטר על 5 קילומטר. ואתם תעשו לכם את החשבון, ב-150 או 180 לגואס, כמה פערים נכנסת מדינת ישראל, וכמה פעמים נכנסים ההקטרים של כל החישובים האחרים. זאת המחשבה של הברון הירש, הייתה מחשבה בעצם טריטוריאליסטית. בלי להיות טריטוריאליסט במובן שאחר כך היא, זנגוויל וחביריו ידבו את המושג הזה. אבל לא היה הראשון. הוא חיפש מקום אשר אליו להעביר את היהודים, לא כפליטים, לא כמהגרים, אלא כמתיישבים שעומדים להקים ישות. כפי שהוא הגדיר את זה, אחד ממכתביו. הם צורה של מדינה יהודית. הם סור לטאזוויף, בצרפתית. הוא חשב שארגנטינה היא מקום אשר בו, כמו ארצות הברית, אם אתה מקיים אוכלוסייה של 100,000, 150,000 אנשים במקום, היא נהפכת לפרובינציה. והוא חשב, כמובן, על אוטונומיה פרובינציאלית. מה שהוא לא ידע, או שמפתיע, זה שבארגנטינה אין דבר כזה, אין, הפרובינציות נוצרות במהלך השנים. את זה הוא לא ידע. הכל פנים, הגישה שלו לפתרון המצוקה של היהודים ברוסיה הצארית, המצוקה הקשה ביותר, בסוף שנות ה-80, אבל בעיקר בסוף שנות ה-90, הייתה, והפתרון שלו היה להעביר אותם למקום אחר, שבו יוכלו לפתח קודם כל חקלאות, ושנית, לפתח גם מסגרת אוטונומית יהודית. הדבר המרכזי שהבדיל בין שני הברונים היה, שהוא חשב שהמוטבים שלו לא צריכים להפך אובייקט לפילנטרופיה, אלא צריכים להיות בעלי חוזים והתחייבויות כספיות כלפי הגוף המיישב. הייתה תדהמה בשביל המתיישבים הראשונים שלו שהגיעו לשמוע את הדבר הזה, שהברון מבקש מהם פרוצנטים, אחוזים, כי אכן בהסכם שהם נדרשו לחתום עליו, היה שהם משלמים 4-3%, 5% על ההשקעה של הברון בזה. את הברון רוטשילד הוא ראה כמי שמטפח שנוררים, כמי שבעצם מטפח. עכשיו שני הברונים האלה לא אהבו זה את זה בכלל. הברון רוטשילד היה מתוסכל שהרוטשילדים לא מקבלים אותו. הרוטשילדים לא קיבלו אותו, מפני שזה היה אצולה חדשה, אצולת כסף. בעיניהם. הפרש בתקופה שבאלה נפחו ברונים, ואלה, והוא נסע ברון, לא הייתה כל כך גדולה, בסך הכל כמה עשרות שנים בהבדל. אבל בסך הכל, הוא היה בבחינת אאוטסיידר. מה גם שהיה לו גם כינוי לאחר ראשית פעולתו הכלכלית הגדולה. הכינוי הזה הוא טירקן הירש, הירש של הטורקים. למה? מפני שהוא נכנס להסכם עם הממשלה הטורקית לבנות לא פחות מאשר את האוריינט אקספרס. דהיינו, מסילת הברזל שתחבר את קושטה עם המערב. זה לא מצא חן והיה מנוגד לאינטרסים של רוסיה הצארית. ולכן הם הצליחו לסכל את התוכנית הזאת, לפגוע בה, והתוצאה הייתה, אבל מבחינת הברון, שמלוות שהוא מחר על בסיס ההכנסות שתהיינה מן האוריינט אקספרס הזה, הניבו סכום גדול מאוד שנשאר בידו. וזה כמובן בשביל האצולה, הרוטשילדית היה תוספת לסיפור של המרחב הזה. נקודה ראשונה איפה שהם לא אהבו את זה. זה את זה.
הם נפגשו. לרוע המזל של הברון הירש, 5 שנים אחרי שהוא נפטר. הוא נפטר לפתע פתאום באחוזת צייט שלו בהונגריה ב-1856. 10 חודשים אחרי שהוא פגש את הרצל. הרצל בינתיים כתב את מדינת היהודים, והוא שכח לשלוח לו עותק. וכשהוא אמר נזכר בזה, העיתונים הודיעו שהברון הירש נפטר. לכן הייתה ביניהם רק פגישה אחת מאוד מעניינת. מכל מקום, 5 שנים לאחר מכן, הברון רוטשילד חלה, המדובר ב-1901, והיה די בטוח שזה סוף הקריירה. והוא רצה להבטיח הנהלה מתאימה יותר מכפי שהייתה לו בניהול היישובים בארץ ישראל. ואז הוא נשבע בתור שבוי, במסגרת של אי-ידיעה של ההנהלה הממשית של ההתיישבות של הברון הירש בארגנטינה. והוא משום כך נכנס להסכם עם ייקה, אשר על פיו, ייקה תנהל את המושבות בארץ ישראל, הוא ישלם כל שנה את החשבון של ההוצאות שלהם, דהיינו, קוסט פלוס, זה היה ההסכם. ובעקבות העניין הזה, למעשה, ההנהלה של ייקה הייתה הגורם המפתח, הם פיתחו את המושבות, כי הם היו לכאורה שכירים של... הדבר מאוד לא מצא חן בעיני חובבי ציון. והם באו לפריז ואמרו לו, איך אתה מוכר את המפעל שלך, שהוא התחיל ב-1883, כפי שרן סיפר לנו. לאנטי-ציונים כאלה. התשובה שלו הייתה, שוב ארץ ישראל, אני עשיתי הוא. דהיינו, אין לכם מה להתערב. מבחינת חובבי ציון זו הייתה דאגת שווא, כי ייקה מילאה את תפקידה בנאמנות, וקיבלה את ההכנסות כל שנה מידיו של הברון רוטשילד. אבל בינתיים קרה עוד דבר. הברון רוטשילד, תודה לנסיבות, החלים ממחלתו. אבל בכל זאת המשיך לממן את הסידור הזה, עד לשנת 1924, כאשר הוא סגר את הסיבור, והוסיף ליקה רק דבר קטן אחד, את האות פי, פיקה. 1924 הייתה לידתה של פיקה. ולרוע המזל, עד היום הזה מבלבלים ייקה, שפיקה, שמיקה, אבל אלה תולדותיו של ניסיון להיעזר במנהלה של הברון הירש, כדי לקדם את ארץ ישראל, דבר שהברון הירש היה מסכים, לא היה מסכים, לא חשוב, זה היה כבר שנים רבות לאחר שנפטר. לכן ניתן לומר שהם נפגשו, הירש, אבל בנסיבות טרגיות כאלה. ארץ ישראל, אני עשיתי הוא, זו כמובן תשואה של אריסטוקרט, שבאים חובבי ציון, הוא קיבל אותם, הוא קיבל הרבה את הרב צדוק כאן, שהיה הזרוע הציונית המקומית, שגם הביא לזה כך, שיקה בעצמה, כאשר נפטר הברון הירש, בהשפעתו של הרב צדוק כאן, הכניסה גם את ארץ ישראל לתחומי פעולתה. נס ציונה, עוד דברים זעירים עד לאותה שעה, היו בעצם תרומות של ייקה, שלפני הברון הירש. שלפני ההסכם עם הברון רוטשילד. הברון הירש היה דוגמה של אריסטוקרטיה ושל ניהול אריסטוקרטי, אבל בעיקר ניהול אריסטוקרטי אצילי. והיינו עם כל המודעות לדל של ניסיון לנהל מפעל בארגנטינה מהלשכה שלו בפריז. והתוצאה שהדמיון הזה בין מנטליות אצילית מצד אחד ומצד שני, הביא לידי כך שלמעשה המפעל שלו, של הברון הירש בארגנטינה, לעולם לא זכה בביקור שלו כמובן, וימים מהם נסעו הרבה מאוד זמן לארגנטינה,
וגם כן לא, בעצם לניהול תקין, מפני שהוא היה תלוי באינפורמציה שסופקה לו. וכמו כל האבסולוטים, הם, או רובם לפחות, הם מקבלים אינפורמציה מאינטרסנטים, אשר חושבים שהם יכולים לחלוב את האריסטוקרט הזה, את בעל האמצעים האלה, על ידי חנופה או בדרכים אחרים. לא אכנס לפרטים, כי הדברים הם ארוכים מדי. עוד מכנה משותף לשניהם. הודעה וכישלון. במקרה של הברון רוטשילד, החיפוש שלו אחרי מנהלה יותר מסודרת, הוא בגלל ייאוש שלו מן המנהלה שלו בארץ, ובגלל הילה לא נכונה שהוא קיבל אותה, שהאדמיניסטרציה שפועלת כמו שהוא חושב, דהיינו בתקיפות, דהיינו בצורה יעילה, כפי שלמעשה מתנהלת בארגנטינה. זה היה רקע להסכם ביניהם. אז זאת הייתה גם הודעה בעצם בכישלון של המנהלה שלו עד אותה שעה. אצל אברון הירש זה היה אפילו חמור יותר. 8 ימים לפני שהוא נפטר, הוא מגיע למסקנה, או הוא הגיע למסקנה כבר קודם, מספר חודשים קודם, שהתוכנית, וצריך לומר, במושגים שלנו, לא שלו, הטריטוריאליסטית, התוכנית שלו של אפשרות להעביר לטריטוריה מסוימת עשרות רבות של אלפים, מאות אלפים, ולהפוך אותם לחקלאים במקום. ולא זו בלבד חקלאים, אלא חקלאים שמייצרים. ולא זו בלבד, אלא שגם משלמים חלקים מהחוף שלהם. והתשלומים האלה שלהם יוצרים מצב שהקרן יכולה לחדש ולהמשיך את התהליך הזה. זו הייתה התוכנית שלו. את התהליך הזה של ההתיישבות. כל הדבר הזה הביא אותו לכתיבת מכתב ב-13 באפריל 1896, ואני מצטט. טעינו, טעות מוחלטת, בכמה עניינים, ואיזו כלל טעותכם, הוא כותב את זה למנהלה שלו בבונוס איירס, אלא טעותנו אנו בפריז, טעינו, א', בבחירת הארץ, דהיינו ארגנטינה, בחישוב, ב', בחישוב ההוצאות, הוצאות ההתנחלות הדרושות למשפחה, היו בהחלט נטולות מן המציאות. ג' בחישוב ההכנסות האפשריות מעיבוד חקלאי, כאשר הוא יסד את ייקה, התוצרת מארגנטינה של חיטה, לאחר מכן גם של בשר, הייתה בעיצומה. כל זה השתנה, וההכנסות היו תלויות בשוק בינלאומי, שברגע שיש יבול טוב בקנדה, המחירים בארגנטינה הם למעשה זניחים. ולבסוף, דלת, גם בכושרם של המתיישבים. ברור הדבר שחישובינו היו פגומים מיסודם. ברור הדבר שכמעט אי אפשר להניח שיחול שינוי משלושה העניינים הראשונים. 8 ימים לפני מותו. באותה שעה הוא כבר עבד על שינוי התקנון של חברתיקה, באופן בלעדי של יישום בארץ ישראל, יישום בארגנטינה למטרות ההתיישבות הגדולה שלו, למבצע הרבה יותר מפותח סביב, כפי שאיקה לאחר מכן הייתה פעילה בכל המקומות, ולא זה המקום לגייס. היה שוני בהבדל בין שני הברונים האלה, לא רק בכל מה שאמרתי עד כעת, היה שוני בהיקף ההשקעות והתקציבים. הברון הירש הדהים את העולם, כאשר כשיסד את חברת איקה, ב-1891, הוא נתן 2 מיליון לירות סטרלינג. רבותיי, 1891, זה לא הלירה סטרלינג של היום. 1891 זה היה 10 מיליון דולר. שוב, לא הדולר של טראמפ, אלא 10 מיליון דולר של הימים ההם שערכם היה גדול. כל זה בנתינה אחת, ברגע שהקים את ייקה. והוא קיבל על עצמו ולקח על עצמו את ניהולה בפועל של ייקה,
מעורבות של הברון רוטשילד הייתה, אבל הייתה לחלוטין לא ממוסדת. והוא למעשה בעצם ניהל, וזו הייתה פה הצרה של, של הטוטליטריות האריסטוקרטית. הוא למעשה ניהל את המפעל הזה ישירות, באמצעותם גם של אנשים כמו הקולונל גולדסמית, הציוני המובהק מאנגליה, שהיה המנהר השני בארגנטינה. אבל זה דבר קטן עדיין. שנה אחרי שהוא מקים את ייקה, הוא חותם עם ייקה, כעת מוסד עצמאי, בהסכם של עיזבון בחיים. הוא מעבר לייקה את כל המערכת של ניירות הערך שברשותו. עם תנאי קטן אחד, שכל עוד הוא בחיים, הוא רשאי באמצעות ייקה לקנות ולזכור ולשנות את היעדים של הניירות שהם, שהוא מפקיד לידיה. והרשימה של אותו ההסכם של עיזבון בחיים, של מיליוני הניירות שהושקעו, אנחנו, הרשימה היא ארוכה מאוד. התקווה שלו הייתה שבזה שזו חברה ציבורית רשומה בלונדון, יהיה פטור מחוקי ירושה. ובזה הוא טעה. מה שהוא נתן לייקה ביום מותו, היה 9 מיליון לירות סטרלינג של אז, נוסף על המיליון שהוא נתן ב-1891. לאחר שהתנהלו דיונים, ובעיקר משפטים ממושכים, נשאר מהסכום הזה 7 מיליון וקצת יותר. סכום אדיר, ששום גורם בעולם היהודי לא עמד לרשותו. אנחנו מדברים על התקופה שקדמה למלחמת העולם הראשונה עדיין, ושום גורל כזה לא היה. הדבר האחרון שאני רוצה לגעת בו הוא גורלם של שני הברונים. על הנדיב הידוע, אין ילד שלא לומד, אם דרך שיעור בבית הספר, אם דרך ביקור ברמת הנדיב. ובסיפור על הברון רוטשילד. הברון הירש קבור בפריז במקום שאיש אינו יודע אותו, מפני שאין אף אחד מי שמתעניין. אולי לא עליתי אליו לרגל, הייתי מוכן, אמת יודע, בדיוק נון צדיק מדויק. הברון רוטשילד לא צריך לומר את התעודה של פעולותיו, ואני כעת לא מדבר על הברונים, כן? אני מדבר על הברון שלנו, על הנדיב הידוע. מספר המפעלים, אתרי הזיכרון, כמובן, ברגע שאת פיקה, הוא גומר את התפקידה, וזה ב-1957, אם אינני טועה, אז נכנסים הכספים הללו לקרן הנדיב וקרן הברון וכן הלאה, ונוכח בחיינו עד כאן, עד היום. לכן, הגורל של אלה השניים היה באופן מהותי שונה, מפני שעל הברון הירש צריך להתכנס לכבוד ספר לזכרו כדי לשמוע קצת פרטים עליו, ועל הברון רוטשילד מספיק להסתובב ברחוב רוטשילד בכל עיר שאתם רוצים כדי לדעת משהו על הנדיב הידוע. ואסיים במה שפתחתי. העובדה שהארכיון שלו שוכן כבוד בירושלים, וכעת גם בספרייה הלאומית, היא הסיפור של תולדות עם ישראל במשך 150 השנים האחרונות, שבהם עבר העם את התפוחות האדירות האלה שלו, למרות שאנחנו שרים על שנות 2000, אבל אלה היו השנים המכריעות. עד כאן. תודה רבה לפרופסור אבני ולכל הדוברים. עד כמה שאני יודע, גם חלק גדול מהפעילות שבה אנחנו מתארחים נתמכת על ידי יד הנדיב, אני מניח, אז גם מעניין בהקשר הזה. נשאלו פה שאלות בצ'אט, אבל הזמן מאוחר, וחלק גדול מהן, אני רואה שגם ענו אחד לשני לצ'אט, יישר כוח לכל העונים.
אנחנו כן היינו שמחים לפתוח מיקרופונים, עוד שניה נפתח, אנשים יכלו לאחל, גם לעשות סוג של מינגלים, שעושים בסוף כל כנס טוב, וגם הזדמנות נאותה לאחל לחיים יום הולדת שמח לכולם. אז לילה טוב לכולם, ושוב תודה רבה לכולם. תודה רבה. מצוין, ויום הולדת שמח. תודה רבה. היה מאוד... תודה. טופז, יום הולדת שמח, חיים. תודה רבה. מזל טוב, חיים. יום הולדת שמח. מוצ'ה גרסיאס, חיים. פליח קומפליאניו. גרסיאס, סניור. En nombre de los diplomáticos israelíes en América Latina, quiero felicitarlo y desearlo muchos años de alegría, de felicidad, y ojalá que pronto nos veremos en otros encuentros. Muchas gracias. Mazal tov ve od arbe shanim shel arbe asiya tova. Mazal tov leshachkan otanech. מזל טוב למורה הראשון שלי במכון למדריכי חוץ ארץ ב-1956 עד 120 כ-40. חיים, מזל טוב, מחיים חיי. תודה, תודה רבה. מזל טוב. חיים, מזל טוב, מיינית העולמי ממודיעין. חיים, מזל טוב מציפי ופינחס מבלניק. כן, כן. נתת לנו אותה מתנה. מזל טוב ותודה רבה, ואולי בזכות המחקר שלך אני אצליח לגלות פרטים על סבא שלי מאנטרה ריוס. תודה רבה. חיים, מזל טוב מדוב מדווד, מחזור למד, 1962, היית מדריך שלי במכון. מזל טוב, מזל טוב חיים קרידו. מזל טוב, סבא שלי היה בין אלה שהגיעו למוסס ביז'י, האבא שלו, משפחתו הגיעו לשם. מזל טוב פרופסור אבני היקר, היית מורה שלי כל כך הרבה פעמים שאני כבר לא זוכר מתי הייתה הפעם הראשונה, ושזאת לא תהיה הפעם האחרונה. יום הולדת שמח. תודה, תודה רבה. מזל טוב חיים ויום הולדת שמח. גם מדריך הדוקטורט שלי וגם ידיד טוב שתמיד קרא והתעניין. באמת בן אדם מה שנקרא. תודה רבה לך. ברכה למרגלית בג'רנו שעשתה את המאמץ לאירוע הנפלא הזה. אנחנו באמת... חיים? חיים, אפשר לדבר עוד? כן. חיים כאן, נתן וחגית, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, גם לכבוד מי שאתה ל... מבחינה אקדמית, וגם לכבוד מי שאתה, שהיה אחד הפעילים בתנועת עקיבא, יחד עם אחותו של נתן, פועה. חיים, חיים, אני רוצה לאחל לך מזל טוב, בזיכרוני הפגישה הראשונה שלי בעמיה בארגנטיניה ב-1982, שבאת להציג את הספר על החברה היהודית בארגנטיניה. מאז אני איתך. תודה רבה. תודה לך. אני גם יכולה לברך. זה הכל חי מרתק, כמו שהיה לפני 60 שנה. פרופסור אבני, תודה רבה. כמישהי שהגיעה מ-1965, ממוסס ויז'ה, מוסס ויל לישראל, כמישהי שהגיעה מליטה בברוביר בפלט אזרבייג'אן. תודה. תודה.
הם היו הליטמקס. תראו כמה טוב שיש קורונה ואפשר להיפגש בזום. אפשר לשאול שאלה? חיים. חיים. תודה על המילים שלך קודם. כבר אמרתי לך את זה הרבה פעמים. היה כיף לעבוד. ותמיד נהיה. גדעון, אתה יכול לשאול? יש גישה לארכיון דיגיטלית? כמו שדניס הזכירה, חלק מאוד גדול מהאוסף נסרק, בעיקר של עיקר ארגנטינה. לא הכל זמין, החלק קטן לצערנו כרגע עדיין הוא זמין אונליין, אנחנו עובדים בשביל לפתור את הבעיות המשפטיות שיאפשרו זמינות מלאה. מקווים שזה ייפתר בקרוב. יש רשימת נכסים של הברון הירש בארץ? יש, אנחנו מציעים לכתוב למייל הארכיון בצורה מסודרת, ושם נשמח לענות ולהכווין. תודה רבה. תודה רבה. יום הולדת שמח, פרופסור. נחום ניב פום ניו יורק, סתם מאזין. תודה, מה שלומך? תודה לאל, הכל בסדר. תהיו בריאים. שימשך כך, הרבה הרבה זמן. הלוואי. תודה רבה לפרופסור ישראל ברטל, לפרופסור דן אהרונסון, על ההרצאות המעניינות שלהם. וחיים, אני מאחל לך ולכולנו שנמשיך לחגוג הרבה שנים נוספות את יהדות אמריקה הלטינית. ואתם בדיוק הסמנים כדי שזה יקרה. תגיד, יש לי דו-שיח איתו, נכון? כן, כן, כולם שומעים. הכל פתוח. טוב, תודה רבה לכולם. זה היה מאוד מרגש, האיחולים. גם ממני, יום הולדת שמח, פרופסור אבני. תודה רבה לכולם, לילה טוב, ניפגש באירוע הבא. תודה רבה. תודה רבה. עוד מעניין.